גאון, אתה שומע דברים? גאון? גאון? אוקיי, ברוכים מי שעוקבים אחרינו, אנחנו עכשיו עולים לשידור. אני מזכיר, מה שאני מראה זה המצב מבט מנחה, ולכן כל מי שלא רוצה ספוילרים, שלא יסתכל על זה. אם אתם פה, אתם יודעים בכל מקרה רוצים ספוילרים. אוקיי, נתקע לי הדף של ה-Roll 20. אוקיי, אנחנו מוכנים לדו את. כל מי שלא צריך לדבר עכשיו או להשמיע קולות בטלוויזיה מתבקש להפסיק. בון. גון, אתה בכלל שומע אותנו? אני חושב שזה שילוב מדהים בין דמות לשחקן. קורה לנו פה. כן, לגמרי, עושים בכם מתים. הוא מת. אוקיי, אני אמור מסוגל להשתיק אותו, למה אני לא יכול לעשות את זה? יכול להוציא אותו אולי? אני לא יודע איך. בוא נראה. גון. גון! יוהו! אוקיי, חכו רגע, אני פתח את האנגל חדש.
זה יותר טוב. אוקיי, תחבר פה את המצלמה. שומעים אותי? אוקיי. רק אני פה בינתיים. כן, בסדר. אוקיי, עיכוב קל, כי אנחנו עושים שטויות. לא נורא. אוקיי, בוא נראה, 8:30, פאק. בסדר, מישהו צריך לקום לך מוקדם? אני מאוד מקווה שלא, אני מקווה שההתקלה הזאת הייתה האחרונה. מה אתה עושה, אירן, בתור מקצוע? אני מפתח ביוניטי. יוניטי זה חברה או שזה משהו ש... זה מנוע גרפי. אוקיי. כן. אוקיי. נייס. טוב, יש לנו 5 אנשים ב... ברולטרונטי, וכרגע 3 בהנגאוט. גון, אתה מבטיח שלא לעשות רעש? גון? שנייה, אני רוצה לחבר את זה. אוקיי. אני עכשיו מנסה לחבר אליהם, זה בלגן. שומעים? כן, אתה בהד. עדיין אפשר? אתה בהד נוראי. שמענו את כל המשפחה שלך בטלוויזיה כבר איזה חצי שעה. מה? היה הרבה רעש ממך כבר הרבה זמן. סליחה, לא ידעתי. עכשיו יש רעש? כן. יש רעש? יש פסנתר, יש אנשים. כן, שומעים. יותר טוב. כן, יותר טוב. זה בסדר, נא לדבר לאט עם דיקציה ולתת לאנשים גם זמן אחר לדבר. אנחנו מוכנים להתחיל? רואה את אלן? לא רואה מה. אף אחד לא רואה את אלן. לא, אמרתי, אני אכפה את הוידאו שלי. אתה משדר רק בטוויץ' כאילו. אני אכפה את הוידאו שלי כדי שאקספליט יתפוס אותו. אז לכבות את הוידאו? לכבות את הוידאו? לא, אני רוצה את הוידאו שלכם לראות בתצוגה. אוקיי. אז, מי רוצה לסכם מה קרה פעם שעברה? אני, לי אין בעיה לעשות את זה בגלל שכבר סיכמתי באופטיזין פרופל. אוקיי, אז תן לנו את הסיכום של הסיכום. סיכום של סיכום. התחלנו על זה ואנחנו בסידור? כן. אוקיי. נפגשנו בשער המפרק. אחרי שראינו את יגרה מותקפת על ידי חבורה של בנדיטים, התערבנו לטובתה, היא הספיקה לספר למגי שהם כנראה מטרידים אותה בגלל שהיא עושה איזה שהם מסכים עם אבנטרים מהרשת השחורה. עוד לפני שהיא הספיקה להשלים את המשפט, יצאה טרול עם הלט קירג'ן, נלחמנו בו, וולובה נתן לנו משימה למצוא את חבר שלו, פלון בלגמר, הפעם האחרונה שהוא ראה אותו היה ליד הפונדק הדריקון המשופט. הלכנו לפונדק הזה, מגף ירקן עשה לנו קצת שטויות, ניגן לכולם, סיפר להם שאנחנו מפחדים פרזנטרים, כולם יודעים את זה עכשיו. הם הכווינו אותנו אבל אל מחסן בנתיב נר, אחרי שעצרנו בחנות הסגולה של זוגלוב, אז הגענו עכשיו למחסן, הלכנו הצידה, דיברנו קצת, התייעצנו, והנה אנחנו. אוקיי. שמעו אותי? כן? כן. אוקיי, אני רק רוצה להתחיל רגע עם קצת אתנחתא.
פרו מוזיקה, יפה. אני אזכיר. למה אתה שומע מוזיקה? כי אתה שומע דרך ההנגאוטס. הוא משדר את זה ברולפלן. אני אפיל מהרולפלן, בוא נבדוק. יש לכם רע? זה יעשה לנו פשוט דעתי. כן, אז אתם הגעתם ל... טיפסתם מעלה רחוב זרסטרו, הגעתם לנתיב נר ומצאתם שם נורה אחת קטנה מוארת בנר, בלהבה אחת שממשיכה לדלוק, ובדיוק מולה יש מחסן. המחסן נראה ככה. מה, זו תאורה דינמית, רן? קיית את הדבר הזה? לא, עדיין לא. אוקיי. אז, אתם עומדים מחוץ למחסן דו-קומתי, ואתם עומדים בחצר שלו, כשהמחסן יושב על הרחוב, יש לרחוב חצר קטנה, דלת כפולה, ואז עוד דלת גדולה ועוד דלת קטנה שמובילות לתוך המחסן, אני מקווה שאתם רואים אותם. הגדר לא גבוה... יחסית גבוהה, ומעל מעל הדלת יש חרוט סמל של, יותר צרוב, סמל של נחש מחונף בשחור. מה זה הדברים האלה פה? הקרשים האלה? אלו כל מיני קרשים שהונחו בצד, נראה כמו שיריות של ארגזים. אוקיי. פה יש חלון. פה יש דלת. למעלה פה יש חלון. פה יש דלת יחסית גדולה. פה יש דלת יחסית גדולה. פה יש דלת קטנה. איפה אתה? אתה מסמן? כן. כן, אתה חזור בינג? לעשות מה? זה חלון. זה דלת. זו דלת. וזו דלת. אז איפה החלון? פה? פה החלון. החלון זה זה נראה. החלון פה למעלה. יכול לעשות פינג שנראה? אני חושב שזה אמור לעבוד. אוקיי. זה החלון. שנייה, אני אבדוק שוב איך אני מושך את תשומת לב שלכם רק כדי להיות בטוח. רול 20 שורט קאטס, כדאי למדוד אותם. ללמוד אותם. כאילו, אם אתה עושה סלקט ואז חצי ארוכה למקום מסוים, זה עושה כזה פינק. כן, אבל יש עוד משהו. אני לא מוצא את זה עכשיו. אהלן, רואי, כן, וולקה. אופלה, אופלה, שיט, מלא. עושים את זה עם שיפט, ככה. עם שיפט, וואו. אוקיי, כולם ראו את זה? לא ראיתי כלום. שוב, זה פה. יכול להיות שאתה על השכבה הלא נכונה? אני על השכבה הלא נכונה, אוקיי. האם רואים את זה עכשיו? כן. אוקיי, זה החלון. זה החלון. אוקיי. זאת הדלת הגדולה. ופה יש דלת קטנה. אוקיי. פה קטן, פה גדול, פה חלון. זאת שושנת הרוחות. אוקיי. איזה שושנה היה אליי. אז אפשר... לאן מציע שתעשה סיבוב סביב המבנה, לראות... מה אתם עושים? אפשר כאילו להתחיל... שומעים אותי? כן, כן. אפשר שנעשה שנייה הצגה של וורמן פה? כן, כן, בשמחה. כי לא עשינו את זה, לא עשינו את זה במסמך, אז אפשר שכאילו עכשיו הוא בדיוק יצא אלינו? אוקיי. לפני שזה... אתם עומדים מול המחסן ומתדיינים על איך לפגוש את האתגר הזה כשמגיע בן דרקון כסוף. אתם... או, קנן, איפה אתה, יורוף?
נעלמת לי, מאיפה... טוב, תאר את עצמך קודם שאני... אוקיי, אז אתם רואים בן דרקון כסוף עם שריון אפור עם סמל של אלה ללירה, שזה שלושה כוכבים על השריון ועל השריון וגם כאילו על ארמור. יש לו סקאר לאורך העין וגרזן בצד. בד לקס. סליחה, לא, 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 אין לו את זה, זה אסור לו להכניס בחוץ. אז זה מה שאתם רואים כרגע. אני היחיד עם לקים? מה? שוב אני אגיד, זה לא שאסור באיסור מוחלט להסתובב עם כלי נשק בווטרדיפ, פשוט הסתכלו לכם קצת מוזר, הסתכלו לכם כאילו אתם מחפשים צרות, זה די כמו שאם מישהו היום בישראל היה הולך עם יותר מאקדח, יותר מזה, משהו איזשהו אוזי או רובי סער, זאת אומרת, זה לא משהו שאתה ישר מדאיג אותך, אבל תסתכל על זה מוזר, כי זה לא נפוץ. גם אז כן יהיה לו בדלאקס בגב. גם המשמר עצמו? אין נסחי חרב, אין כאילו שבום של הצילים, של נוטשלס. זהו, היחידים שבאמת מסתובב, זאת אומרת, המשמר מסתובב בעיר, אפשר לזהות אותם לפי הגלימות הירוקות כתומות שלהם. הם לובשים שריון ויש להם עלות. משתמשים ספציפית בנשקים לא חותכים. ובשביל המטרה, בשביל להשקיט שלום ולא, זאת אומרת, למנוע צרות ולא לפגוע באנשים. בדרך כלל מסתובבים, אתם תראו אצילים מסוימים וכל מיני כאלו נכבדים מסתובבים עם פמליה של שומרים, בדרך כלל איפשהו בין שניים שלושה לאציל שמסתובב ברחוב ועושה צרות, לבין אפילו 12 או יותר לאיזשהו משפחה או משלחת רצינית. ואלו לפעמים כן עורכים נשקים יותר רציניים, והם די היחידים שעליהם לא הסתכלו מוזר, כי כמובן אצילים הולכים ליווי חמוש. אוקיי. זה החבר הזה שמוצרתי לכם. איפה הייתם, יור? אני חיפשתי אותך, שמעתי שמועות שהיה איזשהו מריבה בבר, משהו עם גובלין? אתה בסדר? כן, כן, התערבתי עם אנשים האלה. אני בסדר, התערבתי עם אנשים... התערבבתי עם אנשים האלה. היי, היי, בואו נרגיע את המצב רגע. יותר מדי אנשים בסיטואציה רגישה אחת. בן דרקון, בוא תעסיק לסמיכה. שלום, סליחה, שמי ורבול. תודה ששמרתם לי על הילד הזה. ומצביע לקיילן. הילד הזה יודע לשפור על עצמו טוב מאוד. נכון, אבל הוא גם יודע להיכנס לצרות בצורה טובה מאוד, אז אני משגיח עליו קצת. זה אני מאמין. ברוך הבא. אני שמח שיש כאן עוד בן אדם רציני, או... חצי דרקון רציני. כן. אז יש פה אחסן, אני מבין. כן, למה אתם פה? מה קורה? אנחנו מנסים למצוא... ראינו שעקבו אחרי הבחור שאנחנו מחפשים אנשים בגלימות שחורות, אז עקבנו, כאילו, שמענו אנשים שאמרו שהם הלכו לפה, אז אנחנו עכשיו פה. ואתה הולך להיכנס? אני איתם. כן, אנחנו מרוויחים על זה כסף. אוקיי, אני... הולכים לרחח. זה בסדר, אז שאני אצטרף. בטח. עוד חייר טובה לא תזיק לנו עם הערימת גלימות שמסתובבת כאן. כן, במיוחד. בואו נשמור על בנדן בינתיים, אוקיי? נשמור על מה? נשמור אותם בנדן, את כל החרבות והגרזנים האלה. כן, גבירותיי, מצביע על לן ודיפיר. לא אמרתם שאתם רוצות לצאת לאיזה סיבוב סביב הבניין? כן, אני אשמח להפסיק את הקשקושים והבזבוז זמן המיותר פה ו... לצאת לדרך. אמר בו דומו פאר. בקורה מגבי. אז אני מציע שנרחח בסביב הבניין לבדוק עוד חלונות, עוד דרכי כניסה. אני רוצה להביע לתשומת לבכם שני דברים חשובים שלפחות אני למדתי בזמן האחרון. דבר ראשון, אתם יכולים לבחור את הדמות שלכם ואז פשוט עם הכחצים להזיז אותה איך שאתם רוצים. עוד אפשרות,
זה פשוט כשאתם לוחצים עם הכפתור השמאלי ומרימים אותה, אז כשאתם לוחצים כפתור ימני, אתם יכולים לבדוק כמה היא מתקדמת. כמה היא שוקלת? כמה היא מתקדמת. אני לוחץ. יכול להיות שזה בגלל שזה טאצ' פד, אז אני... תלחצו עם השמאלי ואז עם הימני. אין לי ימני כי זה טאצ' פד, אז... אז גם Q יעבוד. Q? כן, Q. בסדר. אוקיי, תחזרו למקום, בואו נחליט מה עושים. כמו ילדים. אני שמח שאתם נהנים מהצעצוע. מה אתם עושים? אני אומר שלא בטוח שיהיה מסוגל לפעול את הדיון בדיון שלי היום כמו שצריך, עקב כך שהמחשב שלי הוא לא כמו שצריך היום. אם אתה צריך עזרה, תגיד לי, אני יכול לתפעל כל דמות. אני יודע את מה עכשיו, את הדברים שלי, את הקוביות אני אשמח לגלגל, אבל לא בטוח שאני אוכל לגלגל קוביות בביון, ואם זה בסדר מבחינת סלם שאני אגלגל קוביות... לא שומעים אותך לגב. איבדנו אותך. אני מחשב, נגיד לעשות. חזרת. אתם שומעים אותי עכשיו? חזרת. אני אומר, לא בטוח שאני אוכל לגלגל קוביות כל הזמן, כמו שצריך בביון, אבל אפשר לבצע פעולה כזאת. זה בסדר, אני מאמין לך. אוקיי, תודה. זה יחסוך הרבה. אז אני אגלגל קוביות פיזיות כאן, ואני אשמח לצפות פיזיות קוביות, זהו, מספיק. תודה. אוקיי. בבקשה. אז מה אוכלת? יצאתם לסיבוב? קדימה. מי הולך לאן? לאן רוצה להסתובב בסביב לבניין, לכת כאילו בשפיפות ולהסתכל למצוא עוד חלונות וכניסות. דיפיר ילך מהכיוון השני של ורד. תראו לאן אתם הולכים. אוקיי, שניכם תגלגלו התגנבות. אני רק רוצה להוסיף שאני מאופר, אני לא כל כך מתגנב, אלא יותר הולך בדצפציה. הוא מאופר כמו אישה, כן. כאילו ללכת בסמטה באמצע הלילה, מה? כן, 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 כן. אוקיי, אוקיי. כשדיפיר מגיע בערך לכאן, אז הוא יכול לראות ריביל. אגב, אין לך טריינד בסטלף? לא. אז למה אתה עושה את זה? כי אני לא הולך בסטלף, אני הולך בסטלף. אתה רואה שהצד הצפוני של המחסן יושב על מין שטח טיפה יותר גבוה, ומין סוג של ביצורים, עוד בנייה קצת, הרחוב עצמו נהיה טיפה יותר גבוה ואתה צריך ללכת קצת יותר מסביב כדי להגיע לחלק העליון. מה זאת אומרת מסביב? כאילו, מפה כזה? זה תהיה מין דרך יותר ארוכה כזה, יותר מסביב. אי אפשר להקיף מצפון, אתה מתכוון? אפשר, זה פשוט ייקח קצת יותר זמן ממה שחשבת. אוקיי, טוב. כשלבנו... זה לא דרך בנייה כאילו? לא, זאת לא דרך... אתה פשוט צריך להמשיך במורד הרחוב ולמצוא את המקום שבו אפשר לעלות למעלה כדי להגיע לצד העליון. כשלבלן הולכת מסביב לצד השני, היא יכולה לראות ש... שימו לב מצד ימין זה הקומה השנייה. המחסן הזה אין חלונות. לא מהצד הזה. אמא. יכולה לסגור את הדלת? אוקיי, to each his own, אני לא שופט. מה מצחיק, לאף אחד מכם אני? יהיה, זה פשוט מוזר ש... לא משנה. עזבנו אותו לפני איזה 10 שנים. אנחנו זקנים, זה לא הבעיה אצלך. אני עוזב אותך חודש הבא. ספיר, אתה גר את העניינים, אתה לא יכול לדבר. אוקיי. אני יודע, שקט. אז, ממשיכה מצד השני, והיא רואה שגם מכל כיוון, גם, אני צריך לבוא שכבה נכונה,
גם מכאן לצד הזה של הבניין אין שום חלונות, ואפשר גם לראות שגם הצד השני הוא יש סוג של ביצורים, סוג של עלייה, וצריך לעקוף את הבניין מלמעלה, לעשות איזשהו עקוף גדול כדי להגיע לצד העליון שלו. אוקיי, כאילו כל השטח ה... הצד הצפוני של הבניין גבוה באיזה 3-4 מטרים מעל הצד התחתון שלו. הצד הדרומי שלו. זה כבר לא המחסן? זה הקומה השנייה. זאת אומרת, מצד ימין זה הקומה השנייה. הבנתי, אוקיי. אני ממשיך לעלות, כאילו. ומה לבין הנושא באותו זמן? נראה לי גם. אוקיי, חכו רגע שם. מה אתם עושים? אתם ממשיכים לחכות להם? לחכות להם, או שאתם עושים משהו אחר? תראה, אתם רואים, אנחנו... התכנון כאילו שעשינו לפני, שאנחנו עוצרים כאילו קצת לפני הכניסה. אוקיי, בסדר. כאילו בנקודה שהיא כאילו, אם זה רחוב שמוביל לשם, אז אנחנו עומדים כאילו בפינה של בית שבה לא רואים אותנו, שלחנו אותם לסיבוב, מחכים שנחזר. אוקיי, לגיטימי. מה זה הנקודות האלה? איזה נקודות? הגדר. זה הגדר. אה, זה גדר, אוקיי. אז... אחרי כמה דקות של עיקוף מלמעלה, אתם נפגשים בצד העליון של המחסן. מול דלת ומספר חלונות. אוקיי. זה כאילו דלת, ואיפה זה חלונות? כן. יש תאורה בפנים? כאילו, יש שם משהו? לא, חשוך. אתם שומעים כל מיני חרטוטים כאלה? בפנים. אלוהים זה כאלה, אלוהים קיים. חרטוטים. כן. נשמע כמו עכברים, נשמע כמו... גלגל נייצ'ר. נשמע כמו יצור עם CR4 במל. אוי, מה? הקריטים בפים פה. אתה... זה ברור לך, זה ברור לך אלו עכברים שמסתובבים שם בפנים. טוב, לנו חשת לדיפיר שזה, אני שואל, נשמע כמו עכברים. נשמע כמו עכברים? עכברושים, כן. אתה רוצה להמשיך זה או לחזור לחזרה? זה קורצת. האמת שזה קורץ לי ככניסה. היה לי איזו נקודה ששווה לנצל אותה. מה את אומרת? טוב. לאן שולפת את הכלי העבודה שלה ונסעה לפרוץ את הדלת? גלגל Thieves Tools. לבלן קורת מול הדלת, קורת מול חור המנעול, שולפת את הכלים שלה, מתחילה לעבוד. דיפיק לך מסתכל עליה מהצד, מחכה שהיא תעבוד, ודיפיק לך, היא כמה שניות נעימה ככה מפשפשת, ואז היא לך מסתכלת עליו בבת מוזר, כי הדלת פשוט פתוחה. ככה זה נשמע כשפתחת הדלת. גאון תשתדל לעשות מיוט לפני שאתה עושה רעשים. עכשיו זה בסדר? כן. אוקיי. אז הדלת הזאת היא לא נעולה. בודקת מקודות? גלגל פרספשן. לא, אין שום דבר, שום חוט, שום קוץ, שום סיכה, שום בור, שום דבר. טוב, אז אני שולף את... קד שמן, משמן את הצירים של הדלת? אני מניח יד על פגיון בעקבות. אוקיי, אתה משמן את הצירים. פותחת את הדלת? אוקיי, פותחת הדלת. זה היה אמור לגלות, שנייה, לגלות.
כן, אז פתח הדלת ואת רואה מין מה שנראה כמו חדר מבואה מרוהט בצורה מאוד מינימליסטית, זאת אומרת בערך כיסא שבור אחד, והרצפה מכוסה באבק. שנראה שלא היו פה אנשים תקופה. הרצפה מכוסה באבק, יש קורי עכביש בפינות, ואת רואה לפנייך עוד שתי דלתות. הרצפה נראית כאילו אבק לגמרי, אין פה עקבות כלום. נכון, כן. טוב, היא מסתכלת על דיפר. רגע, לן, את רוצה אולי לנסות מתקפת, כאילו פלישת דוץ? שהם ייכנסו, ששאר האנשים ייכנסו מהכניסה למטה ואנחנו ניכנס לפחות. אם נראה שלא היה פה, לא היה פה אנשים כבר תקופה, ואנחנו מחפשים בן אדם שנעלם לפני יומיים. אני לא יודעת אם הם משאירים את הקומה, את הקומה הזאת כאילו לא מגיעים אליה, או שזה רק הקומה למטה, אני לא יודעת. אני בעד לחזור, נחזור חזרה לאחרים. לפי דעתי, הכניסה הזאת היא מאוד, כאילו, זה הרי ברור שזה אותו מבנה, אז נראה לי הכניסה הזאת היא ניצול מאוד מאוד, היא פתח מאוד מאוד טוב לניצול. אז נביא אותם לפה, נביא את כולם לפה. נביא את כולם לפה? ננסה, אם אין פה תנוע של אנשים, אז זה מקום טוב. בואי תיכנסי רגע לחדרון הזה, תנסי להקשיב מעבר לדלתות. טוב. צריך לצאת תמימה. זה מה בפרדלת. מה? לן נכנסת פנימה למבואה ומאזינה לכל דלת. לדלת הזאת? כן, כאילו אחת מהן ואז לשנייה. אוקיי, גלגל פרספשן. מה? מה זה הגלגולים האלו היום? האלגוריתם של רול 27. לא, האלגוריתם נכון, יש דף אפשר לראות, כל הגלגולים הם תקינים. אתה קנית את הפרימיום הזה? לא. כן. את מקשיבה לדלת ואת שומעת מרחוק, כנראה מהקומה למטה, כל מיני קולות שאת לא בטוחה, זאת אומרת, זה נשמע כמו שפה, כי היה שם איזה שהם תבניות, אבל זה נשמע כמו קק, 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 קורמולה, קורמולה. אוקיי. וזה מגיע בפורום מלמטה. כן. זה מגיע מבפנים רחוק, וכנראה גם קצת למטה. אז אומרת לדיפיר ששמעת קולות כנראה במקום הלמטה. אני מצטרף ללן. מה לגבי הדלת השנייה? אני לוחש. אני אשתמש באותו גלגול, אם לן פשוט עוברת לדלת השנייה, אז שמות בפנים, החרטוטים האלו של העכברושים מגיעים בבירור מבפנים, וחוץ מזה, קשה לך שלא לשים לב, זאת אומרת, זה די ברור עם פרספשן קריטי, מעל הדלת של מעל הדלת הזאת יש פעמון. הוא נראה כאילו עשוי מאיזושהי ממתכת, ופשוט ככה תלוי מעל הדלת. אוקיי, אז לוחשת, אנחנו לא פותחים את הדלת הזאת, יש פעמון מעליה. לא לפתוח, לא לפתוח. אוקיי. בואי, אבל אמרת שלא שמעת קולות מעבר לדלת הראשונה. כאילו, שכן שמעת, אבל הם היו רחוקים. בואי ננסה לפתוח את הדלת הזאת גם. טוב. בודקת אם היא נעולה. כאילו, משמעת את הצירים, בודקת אם היא נעולה. לא נראה שהיא נעולה, את פשוט נסה לפתוח אותה? כאילו, לא נראה שהיא נעולה, אז אני פורץ אותה. שאלה, איך את בודקת שהיא לא נעולה?
אפשר לראות את הבריח מהחריץ ליד המנעול? לא, יש שם, יש שם, יש שם ידית, יש שם מנעול, זאת אומרת חור מנעול. קיצר, משמע את הצירים ועם הידית, כאילו... ניסה לפתוח אותה. זה הטריק הכי קל בספר, תתפי איזה דף בין הדלת למשקוף, ואם היא נתקעה, אז נעול. את משמן את הצירים ופתחת הדלת, הדלת עושה מכזה ואז נעצר וממשיכה להחליק חלק, ושני אכברושים אתם רואים ככה התעסקו עם משהו במרכז החדר, ואז פשוט ככה רצו לכיוון החלון וברחו החוצה, פשוט טיפסו על המשקוף, על החלון ויצאו החוצה. אוקיי, יש פה יש פה שתי שולחנות, כמה כיסאות, מדפים, והכל מכוסה בשכבה מאוד עבה של אבק ואפוף בקורי הגביש. אוקיי, ובמה אכברושים התעסקו? משהו שנראה כמו גופה של משהו. של איזשהו יצור קטן וחסם. כאילו חיה? מה, בהמשך פה אין כלום? חיה כאילו? כן. מה כן? אז כנראה איזשהו מחרסם שמת פה. אבל לא, מה עם ההמשך של החדר פה? אין המשך, זה סוף החדר. זה קיר פה? כן. אוקיי. לא אומרת שאנחנו לא הגענו לכאן לפולה לבד, צריכים לחזור חזרה לשער ולקט להם מומחה. אוקיי, אני יכול? שלום. לדעתי אנחנו מתקדם לתוך עכשיו. טוב, מאיפה כל הרעש? מיקה? כן? אם את עושה רעש, בבקשה תעשי מיוט. אני לא דיברתי, אוקיי. כן, מה אתם עושים? לפי דעתי אנחנו הולכים לדחוף את זה עוד קצת קדימה. כבר עברו כמה דקות ארוכות ואנחנו צריכים לחזור אחורה. אז מה אתם עושים? מה אני מציע? אנחנו גם יכולים פשוט לשבת מחוץ לדלת הזאת ולקרוא כאן משהו, אולי מישהו יבוא, אולי מישהו ירצה לבדוק מה קורה אותם, אולי מישהו יצא מאיפשהו. האנשים בבודק נשמעו לי די אמינים. אתה מקוטע, נעשה שוב. לא שמוע אפילו? זה פשוט מקוטע, כאילו אין לך רוחב פס. עוד פעם, מגיה אומר, אני מציע עוד אפשרות, אנחנו יכולים גם פשוט לחכות איפשהו כאן. הרי האנשים בבודק אמרו שכאן במחסן אמורים להיות האנשים עם מגלימות השחורות, ומתי שהם יבואו, יסעו, יסוצו. האנשים מהם נשמעו לי די אמינים. אני אומר שנחכה לראות מתי דיפיר ולן יחזרו, בינתיים נשים עין על הכניסה, ונראה אם יביא לנו מידע מספיק טוב. אני חושב שאם חטפו בן אדם, כדאי שנתחיל לנוע לכיוונו. אנחנו לא יודעים מה הם עושים לו. זה הזנטרים, זה לא בדיוק, אתה יודע. המטפלת שלו. גם נכון מאוד, אבל להתחשב בזה שהוא שם כבר המים. טוב, אתה צודק, אין לדעת במקרה כזה, והרבה יותר חשוב מזה, לי אין הרבה מאוד ניסיון במקרים כאלה. במקרה הזה, אתמוך על דעתך. תופך לו על השכם ואומר, זה בסדר. טוב שאתה מקשיב לי. ובכן, אם היה מדובר ב... מריבה בין שני סוחרים, או במציאת הסולם המתאים ביותר לשיר, או ברור לגבי אגדת עם עתיקה, או הצלת אפילו איזשהו קסם מורכב. שאני קצת ישן בקסם. כמובן שהייתי אומר לדעתי, אבל במקרה הזה, אני בטוח שלן ודיפיר הרבה יותר מומחים בכל מה שקשור בפשעים וכל מיני מזימות, ומחסנים נטושים, וגלימות שחורות. מה
מה מזימות? איזה ראש של הבנה שאנחנו טובים במזימות? ג'י, רגע, רגע, אתם חזרתם כבר? לא, הם עדיין שלם עליו. השחקן... כן, הם לא תמודים. השחקן מוכר של הדמות שלו. מי קאט מקודי אז? מי קאט, עוד משהו? כלום. אוקיי, מה קורה? אז אמרתי שאני בעד לחזור... לחזור לשער. אז הפחדנות הזאת היא ממש לא... לא בכיוון שלי. יש לנו פה פתח רציני לנצל ו... רגע, דיפיר ולאן חזרו? לא. כמה זמן עבר בערך בשלב הזה? רבע שעה, 20 דקות? אני מתחיל לחשוב שאולי הם ברחו לנו. אולי הם מנסות למצוא אותו בעצמן. זה כל כך לקחת כולך בזמן? למה אומרת דיפיר שאתה פה חלק ממשהו, אתה לא יכול לפעול לבד. אז בואי... גיששנו טיפה קדימה, ואיתה אין פסילים שמישהו היה פה. לא נראה... ממה שאת בעצמך שמעת, לא נראה שיש לנו כרגע ממה לחשוש באזור שכן הצלחנו לחשוב. אוקיי, ואתה רוצה שגמד רועש או בן דרקון עצום מתחיל לעשות פה רעשים שהם יהיו חסרת סבלנות? החתול הזה? אני לא חושב ש... להציג. אני לא... יש מקום רק לחתול אחד יותר ברעש. זה אלפו פה. כן. אני לא חושב ש... שגמד בשריון רועש ועכשיו גם בן דרקון... אני לא חושב רק איתך שאנחנו באמצע המפנה, אוקיי? בוא אחורה. כאילו התחיל ללכת אחורה, כאילו החוצה. ואתם חוזרים לשאר החבורה? כן. אוקיי. בוא מפה, יותר קצור. יש מלא מלא רעשים ממש חזקים. חכו רגע. אני... נה. חכו רגע. אוקיי. אחרי בערך 20 דקות של בדיקה, הם חוזרים לכיוון צפון. נו, מה מצאתם? יש שם עלייה לקומה השנייה, והחדרים נראים שם ריקים. כאילו נכנסו לשני חדרים והם היו ריקים לחלוטין. הצלחנו לשמוע קולות רחוקים מתוך המבנה. ראיתם שם אולי איזשהו... שאריות של אוכל או משהו שיכול להצביע על כמות גדולה של אנשים שנמצאת שם? שאריות של מכרסמים, שום דבר אחר. כן, זה נראה שהקומה הראשונה, השנייה, אף אחד לא היה לו פה המון זמן. תראו, בימים שלי בצבא, מה שהיינו עושים במצב הזה, זה שולחים חוליה אחת באיגוף, שתיכנס בדיוק איפה שאתם הייתם. תיאורטית, אם הייתם ממשיכים שם, זה היופי של רעיון. מה אמרתי לן? אבל אבל החלטתם טוב שחזרתם לפה, כי אנחנו לא חוליה צבאית מאומנת. אני חושב ש... אתה באמצע וואטר דלגמד. מה? אתה באמצע וואטר דלגמד, לא במיטריל הול נלחם באורקים, כן? תאמין לי שאם הייתי במיטריל הול עם שלושה אנשים במיטריל הול, כבר הייתי מוצא את הבן אדם הזה מקבל את המאה זהב וחצי מזה מבזבז על שחר. אבל בגלל שזה הצוות שניתן לנו, אני חושב שאנחנו צריכים ללכת קדימה. יש לנו פה עכשיו לוחם מגודל שיכול לעזור לנו. אני מצביע בעד הדרך הישרה. ומה אם יש דרך שתביא כלל יהיה למעלה? זהו, עד כמה שאני שמח שאתה סומך עליי ככה, ואני מוכן לעזור, ללכת ישר עם הראש בקיר, לא נראה לי חכם. אני מסתכל על דיפיר במבט כזה של כמה זנטרים בדיוק אתה חושב שאתה יכול לעצור לבד בלי אף אחד שיגן עליך. מה אמרת עכשיו? מה אמרת עכשיו? זה מבט מאוד ספציפי.
כן. כלומר, אתה הולך להילחם באזרחים חופשיים של ווטרדיפ, כן? אז אנטרים יודעים טוב מאוד איך להגן על זה. לא, אם הוא חושב, אם הגברת חושבת שהיא יכולה לעמוד שם לבד ולעצור את כל הבריחה, בבקשה, אנחנו ניכנס מפה, אתה תעמוד שם. אתה הולך לפרוץ לתוך בניין, כאילו, ללא שום הוכחות, ללא שום... זה זנטרים, זו הוכחה מספיק בשבילי. חברים, אני ממש מציע שנפסיק לריב אחד עם השני. אם אנחנו רוצים להגיע בחזקה אחת, חזרה אל וולו ולקבל את הכסף שלנו, למה אנחנו כל כך בטוחים שהרשת השחורה יהיו כל כך עוינים כלפינו? אני מניח שאם הם חטפו מישהו, הם ירצו לקבל עבורו איזשהו כופר. הם לא יודעים שאין לנו פרוטה על התחת. כמה אנחנו כן, פשוט? אתה הולך לפרוץ עידנו לתוך מבנה שלנו, לא, ולגידים מה שלנו, אני רוצה לשלם כופר על החבר של וולו. אפשר פשוט לפרוק על הדלת ולדבר איתם בנימון. קדימה, אמר לך. כן. יכול לעשות את זה, אבל אני בעד ללכת דרך. אתה יודע מה, אני דווקא כן בעד אותו. מה החתונות אתה יכול להגיע לפרוק על הדלת? אנחנו נתחבר, אבל בסרטה, כן? תשמעו, אני פשוט חושב שפסלנו את האופציה הזאת על הסרטף עוד לפני שבכלל בדקנו אותה. מישהו העלה את הרעיון עד עכשיו, אנחנו כבר עומדים כאן כמה דקות ארוכות ומתדיינים על הפריצה, אבל... קדימה, העלית הרעיון. אני מקבל בברכה. אני לא חושב שאני איש המתאים, היה חתול המתאים בשביל המתאימה הזאת. יש לי... שאלה, אני לוקח נשימה עמוקה כזאת של... אני חושב שכולנו יצאנו רעיונות טובים יותר ופחות. דיפיר. ניתן לגורל להחליט בהטלת קוביה? דיפיר, אתה סוג של קוסם. יש לך דרך לתקשר בין מרחקים גדולים? יש לי. שנוכלנו? יש לך. ספליט הפארדי? מסאג' אם יש לך דרך שאתה לתקשר אני בתור הרחב לב שבחבורה מוכן לוותר על האסטרטגיה שלי וליצור איזשהו שילוב של רעיונות אולי מגי הוא אציל, נכון? אתה לורד משבט הענפים שעל היער כן, אתה יכול להגיד שזה ככה, אתה גם יכול להגיד שאני איש שבט מהעיר הגדולה של הלחורף, או להגיד שאני לוחם מהדרכים, או נווד מהקרבות. אוי ואבוי. אבל כן, כמו שאני מבין את זה, כמו שאני מבין את זה, בעיר הזאת מי שמסתובב מוקף בשומרים חמושים זה רק הלורדים, נכון? אז מה דעתכם שהחמושים מבינינו, יגשו לכניסה, מאבטחים את הלורד שמחפש את החבר שלו ג'ינג'י, או איך שלא קוראים לו, בזמן ש... כן, בזמן שדיפ אירלן והירוק ילכו מסביב ויוודאו שלא קורה שום דבר חשוד, ואם יש לנו יכולת לתקשר בין שתי הקבוצות, אנחנו לא נהיה אלימים, אנחנו רק נוודא שאף אחד לא אלים כלפינו. אישית הייתי מציע שאם כבר שולחים משלחת איגוף שזאת תהיה משלחת שיודעת לעשות איגוף ולשמור על שקט. זה מה שאני מציע. שנייה, עצור, יש לי שאלה אחת לגבי התוכנית. את מר ירוק אני לא מכיר אישית. שנייה, יש לי שאלה אחת לגבי התוכנית הזאת. דיפר יכול להעביר מידע לצד השני, אבל מר אם קורה להם משהו, הם יכולים להעביר לנו מידע? אני... במקרה ראיתי דיפר מטיל את הקסם הזה מספר פעמים, וגם ראיתי קוסמים רבים מטילים אותו בעבר, ואף קסמים הם ללמד אותי אותו, ואני חושב שאני אצטרך לעשות משהו דומה. כן, אני יכול לצער להגיד. יש לי מסג' בקנטריק. מה? אז אין בעיה, אני יודע להתגנב, אני יודע להיות קצת שקט, כן. אני יודע שאנחנו לא חברים, ושאנחנו לא איזה חוליה מוכרת, אז אני מציע שנעשה את זה בצורה דמוקרטית, ונצביע. מי בעד הרעיון של פיצול? מי בעד הרעיון של פשוט לסיים את זה מהר ולהיכנס? ומי בעד לשלוח את מגי לדבר איתם לבד?
תדבר איתם לבד? רגע, אתה אמר לבד? מוסקו, תזרום עם זה. אני רק אגיד שחיקוי של אציל בווטרדיפ זה פשע לפני עצמו. אבל הוא באמת אציל, לא? מי שבעד האפשרות הראשונה, שיצביע אחד. לא, אני אציל מהחורש. והיכולת שאפילו יקימו את המשפחה שלי. אז לן, מה את מציעה? אם לא להתגנב, אם לא להיכנס, אם לא לפנות אליהם? מי אמר לא להתגנב? אז כולנו צריכים להתגנב מאחורה? חזרתי בשביל להגיד לכם מה אני ודיפי מצא, אנחנו יכולים לחזור ולהמשיך. זה נראה לי דווקא הדבר הכי בטוח לעשות. שניכם לבד. חבר'ה... אני ודיפי נסתדר, אנחנו מכירים אחד את השני ויודעים איך אנחנו עובדים. לא... נחכה בחוץ בזמן שאתם מתכנבים? אני רק מזכיר לך, לא שאני מזלזל באלפית, נקבה או משהו, אבל את מודעת לזה שיש שם לפחות 5 אנשים, נכון? איך אתה יודע כמה אנשים יש שם? כי ראינו כמה אנשים, כי אנחנו יודעים כמה אנשים... אני מתכוונת להיכנס לתגרה איתם. אני לא מתכוון להביא את הלילה שלי פה בהמתנה, אם את זה מה שאתם רוצים, יש פונדק מאוד נחמד פה, תלכו, תביאו אותו, אנחנו נחכה לכם שם. אני בעד הרעיון של לחכות בו פונדק. אני בעד הרעיון של להתפצל. פיצול. יאללה, מי שבעד הרעיון של הפיצול, שיכתוב אחד בצ'אט. מי שבעד הרעיון של הפיצול, שיכתוב אחד בצ'אט. קדימה, בפה אחד, זה הפיצול. היי, הפיצול כולל מפונדק? לא, לא, פיצול ששלושה ילכו יגנבו, שלושה דרך השער. יאללה, בפה אחד, וזה הפה שלי, הוחלט. אני חושבת שזה הפה של כולם, אבל כן. מה הוחלט? ספיד דה פארטי. לא ראיתי. לא הבנתי עדיין מה החלק שלא מתגנב יעשה. אנחנו... הם הולכים לדפוק על הדרך. שאלה טובה. החלק שלא מתגנב דופק על הדלת ומתחיל לדבר איתם לגבי כופר בשביל... אין לי פתרון. הבחור שאנחנו מחפשים. אנחנו נתגנב ונהיה בקשר טוב טוב עם הצד השני וכל פעם שנפתח דלת כל פעם שנהיה בקנונות להיכנס לחדר אחר אנחנו נכיל את הקבוצה השנייה טיפה במידה ונידרש וורבול אז מה עושים, חבר'ה? קדימה. אני אבדק את החוזר מתגנב. יאללה. אתה יכול לעשות וויספרינג בצ'אט, זה יהיה לי הרבה יותר קל. המחשב שלי לא מתפקד. חוזרים לאיפה שאתה ברושם. אני בא איתם. מה בא איתם? אני בא איתכם. אני לא נשאר פה. אתה רוצה את הבייביסיטר לידך? אני אסתדר בלי הבייביסיטר. תשמור על עצמך, משהו לא נראה לך כתוב. רוץ. בכלל לא גרמת לו לראות כמו ילד. קדימה, יאללה, שלושתנו בצד השני. אני עושה מסאג' למגי שהגענו. מגי יוצא לך מסאג' בחזרה, אפילו. אתה לא צריך לעשות מסאג' כדי להחזיר. You can reply to this message. אוקיי, אז שלושה פה ושלושה למעלה? כן. מה התוכנית? רואה את מגי עושה סין ולא עונה. אז מה התוכנית? קדימה, בואו נתמקן שוב בחדר הזה.
מה הגיל? לכל דלת שאני רואה כאילו משמנת את הצירים ואני רוצה לפתוח אותה. תוודאי שאין פעמון על הדלת. כאילו, סורקת אותה בסודיות ו... אוקיי, את ניגשת למשרד השני ו... רגע... ריביל. את מוצאת עוד משרד קטן יותר, שולחן, מדפים וכיסא או שניים, והכל פה מכוסה אבק וקורי הכביש. קדימה, לדלת שנותרה. גם פה אין מלכודות, אין שום דבר כל כך כזה מרשים, ו... והמשרד מאוד דומה לזה שמעליו. טוב, יש דרך לנגר את הפעמון? בכל הדלתות שפתחתם עד עכשיו, הפעמון לא זז. לא נראה שום. כולם היה פעמון? לא, מעל כל דלת שעברתם היה פעמון, אבל כשפתחתם שום דבר לא קרה. הייתי בטוח שרק כאילו בזאת ה... כן, גם אני הייתי בטוח. היה פעמון. אנחנו דופקים על הדלת ברגע שדיפטר נותן לי את המט, נכון? אז התכוונתי לפה. כן. כן. אבל ניגש לדלת ופתח אותה ככה בזהירות לחכות לראות את זה, וכמו שפתח אותה בזהירות, הפעמון לא זז, כלום, שום דבר. והדלת היא באותו מבנה? כן. אז יאללה, בוא נפתח גם את זאתי. רגע, אבל אפשר כאילו כן לנטל את הפעמון לדעת הביטחון? גלגלי Thieves Tools. נראה שהפעמון מחובר לאיזשהו חוט שמתחבר לאיזשהו... נכנס לתוך הקיר, נכנס לאיזשהו צינור, והחוט עצמו הוא עשוי מ... מזה... משהו מתכת והכלים פשוט לא עובדים עליו. חוץ מזה אני צריך גלגול התגנבות מקלם. בסדר, אלון כבר דפק לנו את הרצף. אוקיי. לא אמרתי כלום. Why do you need to dodge? אלון, קבל חד חד. אוקיי, אז מה אתם עושים עכשיו? טוב, בוא נפתח את הדלת. בוכים ופתחו את הדלת. אנחנו בצלב ודוחקים? אנחנו מחכים שדיפיר ייתן לנו קיו. אני נותן ל... חכה רגע לן, שולח מסג' למגי, תתכוננו, אנחנו פותחים עכשיו דלת. עכשיו, מחזיר לך באמת תודעתי. אחלה. דלג. אני מסתכל על מי שמסביב ואומר, הוא אמר לי לפתוח עכשיו את הדלת. אנחנו פותחים את הדלת? כן, אנחנו איתך, מגי. אוקיי, אוקיי. מי הראשון שפועל מכל קבוצה? אני אלך ראשון אצלנו לפתוח את הדלת, את השער. אוקיי. מוסגור פותח את השער, השער פשוט יש לו בריח קטן בחוץ, אתה מזיז אותו, הוא נפתח, ואתה יכול לעבור חופשי דרך השער החיצוני, ואז... ולן פותח את הדלת העליונה. כן. הבנתי נכון. אוקיי. אז בואו נראה לכם את הכל. מיליון זנטרים. באמצע... אני רק אגיד שאני תמיד מאחוריהם. שמה? אני תמיד מאחוריהם, אני תמיד הולך אחרון. אוקיי, אז ככה. לזז. כן. אוקיי. את נכנסת פנימה לתוך הקומה העליונה של המחסן. יש פה המון ארגזים, חלקם פתוחים, חלקם סגורים, הם מסודרים בצורה לא נורא מסודרת. יש פה, אפשר לראות מין מנוף כזה, כנראה שנועד לשני ארגזים, מדרגות מובילות לקומה התחתונה. ובקומה התחתונה, אני לא אחשוף את זה עדיין, אבל אתם רואים פה ופה ופה עוד ארגזים
מסודרים, ואז לן חוטפת חץ. מה, אבל סרקתי למלכודות וסטאף. רגע. מה ה-AC של לן? 13. אם כבר, why didn't I dodge? כן. חץ אחד פוגע ועושה 4 פירסינג. חץ שני. פוגע ועושה 4 פירסינג. וחץ שלישי. שלישי? פוגע ועושה 4 פירסינג. ואת פחות או מספיקה לזהות את היצור השחרחר הנמוך והמוזר מאחורי הארגזים שנייה לפני שהוא מרים עלייך את הקשת. אז בכלל דיין עומדת? לא, אני נופל. יש לי שתיים. אז זה כבר לא משנה, לן באפס, ואני אבקש מכולנו גגל יוזמה. וואו, בואי! הרגע, סליחה, טרן אורדר. כן. אני 18. אפשר, אבל כאילו... רצינו קריטי בסטרס, איך... מישהו עשה רעש. קלן לא גיבל קריטי. מישהו עשה רעש. אני עדיין צריך את... את לבלן בפנים ואת... מי עוד חסר לנו? מגי. אני מגיע כאילו... מגי 18. כן, כן, מגגלים כרגיל. איראן. מה? מגי 18 גם רשמתי. אה, אוקיי. אז רגע. אוקיי. מה שאתם רואים זה עכשיו כשהם ירו עליכם, זה למטה, מאחורי הארגזים, יש... רגע... יש שני יצורים, ועוד שניים מאחורי ארגזים אחרים, מתחבאים, בדיוק יורדים למחסה שוב אחרי שהם ירו עליכם. מה שנראה כמו יצור קטן ונמוך, מכוסה כנראה נוצות, ונראה ככה. הם מחזיקים קשתות קצרות בידיים שלהם. יאו, מה נראה? מגי, אתה שומע את הרחשי ובפנים קריסה קטנה, מה אתה עושה? קורה או בצד שלהם? מה? הדברים האלה קורים מאיפה שאנחנו נמצאים? לא, אתה שומע את זה מהכיוון הזה. מגי היה אמור להיות אבל מאחורינו בשלב הזה, הוא היה אמור כי הוא ייכנס איתנו, לא? אני נכנס איתם, אני פשוט לא יכול להזיז את ה... אוקיי, אז אתה פה. אני מסתכל על מוסגור. אתה חושב שזה זמן לדבר? אני לא חושב שלא. לא לדבר? לדבר? סע, נראה לי זמן להיכנס. אני ככה צועד קדימה, אני ככה מסדר מהר את הבגדים שלי. שלום, ו... מסתכל שוב על הילד מאחוריי. פתח את הדלת! פותח את הדלת. גלגל אתלטיקס. שלוש? אתה תופס את הדלת, דבר שם שאתה מתקרב לדלת, אתה רואה שזו דלת הזזה ויש לה חלון להסתכל פנימה או החוצה, גם חלון הזזה. אתה תופס את הדלת, נגיד אתה בא לכאן ותופס את הקצה של הדלת, מנסה להזיז אותה, לא זזה. מוסגור, אולי לא אני אפתח את הדלת הכבדות. קלן. אני ראיתי את השחורים, כאילו את הנוצות השחורות שראת? לא, משם לא ראית בדיוק מה קרה, חוץ מהרבה חצים שנתקעו בלן והיא נפלה. אוקיי, אין לי מה לעשות עם לן שנפלה. מה זאת אומרת? הילינג וורד. אין הילינג? אין לי הילינג וורד.
אני שומעת את עצמי, שנייה. כן, יש הב. אני גם שומע הב. יש לי חמור להתאים איתך. זה מוזר, כי אני עם אוזניות. אני לא יודע איפה זה מגיע, בואו ננסה להמשיך. כן. קיצור, אני אתקדם קדימה. נראה לי עם איזה מיגון. ממני? לא, אני שומע רעשים, אז זה לא קורה ממני. אתה גם שומע כפול? גם אני שומע כפול. גם אני? גם אני שומע כפול, אבל זה... אוקיי, כל מי שלא משחק עכשיו, שיעשה לעצמו מיוט. קל. טוב, תתכן שזה אני, עד רגע. מה קל עושה? עכשיו אני יכול, לראות למטה? משם כן, את, אתה רואה אותם מתחבים אחורי הארגזים. אוקיי. ומה? חכי רגע. אתם נכנסים, כשאתם מסתכלים על, למעלה על כל המחסן, אתם רואים שיש פה גם הרבה כיסאות ושולחנות שנזרקו על הרצפה, ו... היצורים המכונפים האלה, השחורים, עם הקור ארוך וכיסויי אור מתחבים להם אחורי הארגזים האלו. כל אחד מהם יש לו ברדס ומחזיק רגע חרב קצרה. אני, הם קרובים, אני יכולה לראות בהם? בואו נראה. הכי קרוב מבחינתך יהיה לכאן, 35 פיט. אני לא רואה את מה שעשית. כן, יאללה, שכבה לא, לא נכונה. זה יהיה או כאן, זה פחות או כאן או כאן. זה 35-40 פיט. רק תגיד לי, על איזה תרוזה, על השמאלי או על הימני. שמאלי. אוקיי, מה עושים? חץ הכי פשוט שיש. אוקיי, roll for it. אחת עשרה לא פוגע בהם, הם מתכופפים וזה מחטיא אותם. אוקיי. זהו? טוב, אני אשאר פה, אני אגן בינתיים עלן. לא רוצה להיכנס מאחורי איזשהו ארגז או משהו? לא, כדי שהם לא יראו עלן. אתה יודע מה? לא, אני אכנס מאחורי הארגז. יאללה, רצפה בקומה השנייה, הם לא יכולים לראות אותה כרגע. אוקיי, סבבה, אז אני אכנס לאיזשהו ארגז. אוקיי, טיפיר. אני מקלל... טוב, אני עושה מסאג' למוסגור. אומר לו, תקפו אותנו להיכנס מהדלת הדרומית מיד. ואני מתחבא מאחורי הארגז הזה. ומה עם זה שלן נפלה? אני לא יכול לטפל בלן ו... תגידו! אתה יכול לעשות סטייבלייז אם אתה רוצה. אפשר? כן. לא, תגיד לו. לכהן. שיכהן. לכהן ומכהן. השאלה אם אתה רוצה לקחת, לעשות הייד או דודג' או מה? מעדיף הייד. אז גלגל את זה. אף אחד לא רוצה לפתוח את הדלת? חכה, עוד לא תור אף אחד לפתוח את זה. חמש עשרה. אוקיי. תור וובול. אוקיי, תן לי לפתוח את הדלת הזאת. גלגל אתלטיקס. איזה הם טוב, זאתי? נגיד זאתי. אתלטיקס? כן. שמונה. אתלטיקס. בעוד החתול הקטן ככה מנסה למשוך בחוסר יכולת, בא בן דרקון כזה ככה, ככה קרח, והשרשרת שמחזיקה את ה... השרשרת המנעול שהחזיקה את הדלת פשוט נקרעות, ומה שאתם רואים זה פחות או יותר את זה. עדיין יש לי מובמנט, אקשן, מה יש לי עוד? זה היה יותר חצי מובמנט ואקשן. אוקיי. אני רוצה להתקדם, אז חצי מובמנט, אז יש לי עוד כמה אמרנו? עוד 15 פיט. אז פה זה בערך שם אותי? פה? אני לא רואה.
סליחה, כן, פה? כן. אז אני פה. אוקיי. אתה רואה שני יצורים מחונפים שחורים מסתכלים לכיוון שלך, וגם אלו קצת מופתעים שהגעת מאחוריהם. אלן, מוציא את הנשק לי באיקון. לן, death save. הגעתי. לא נשק, לדבר. 19 זה טוב. כן, תור הקמפו. זה יזוז לכאן וננסה לראות על הבן דרקון AC 18. שורטבו? שורטבו פוגע, וואו! איזה גלגול, וואו, זה הגלגול מטורף. זה 9 פירסינג דמג'. לפחות זה לא... נשאר, אוקיי. והשני, שורטבו, 20. אוי ובוי. עושה עוד 7 פירסינג. וואו, איזה גלגולים מטורפים. אז זה שם, זה בסך הכל יוצא מינוס... אתה לא מינוס. זה מוריד לך 16. I'm down. כן, הוא down, אבל not completely out. מה זה? 20 לא טבעי, זה... כן, אבל זה פוגע ב-18. חמש פלוס חמש. כן, 20 פוגע ב-18. טוב. השניים הנותרים, מכיוון שהם לא משרים מטרות למעלה, נסו לראות על החתול. וואו! איזה גלגולים! 9 עדיין טעות, עדיין עומד, נכון? אני רק רוצה לציין שאנחנו התכוונו לדבר איתם. אני כאילו רצים לפתוח את הדלת שאני מיד אדבר. הם ירו על אלה שמלמעלה ואז הגיעו עוד אנשים, אז הם גרים עליהם. אנחנו לא רצינו לראות פולשים בשום צורה שהיא. גם לא, אנחנו גם לא אמורים לראות פולשים. זה קרה, זה לא מזה. יש... אין דעת שזה קרה, תראו לי חסר, יש להם שף, כאילו. אין עליי כלי נשק ואני לבוש מבוגדים של הטיל. יש לך את הפגיון. אוקיי, אבל הבן דרקון המשוריין עם הגרזן נכנס ממה, ירד, אז הם מתפתחים לחברים שלו. אם נשרוד את זה, אז יהיה מקום להערות אחר כך. וזה מתקדם קדימה ורואה גם את הרע אחת, אז הוא יורה על מגי ומחתי. מוסגור. אתה תספור מהדמות שלך, ואז אתה תראה יותר. אם אתה אומר משהו ארנון, אני לא שומע אותך. ארנון, אתה במיוט. אוקיי. אוקיי, חזרתי. סליחה. כן, אני נכנס לפה, צועק למגי, מגי, תתחבא. מטיל עם הבונוס אקשן שלי, הילינג וורד, על וורבול. אוקיי. למה זה לא... קרוב לוואן. לארבע חיים. מחזיר ארבע. ומטיל... אבל הוא עדיין על הרצפה. כן, ואני עושה סייקרד פליים על הבחור הזה. אוקיי, שנייה. אפשר לקחש אחד בתור. לא, אני יכול קנטריפ ולחש. זה נכון. סייקרד פליים זה קנטריפ. דק סייב, 13. הוא נכשל. הוא חוטף 6 רדיאנט. ואז אני צועק, זה כאב לו. Come and get it, motherfuckers! ריפית אותי? לא, ריפיתי את וורבול, כי הוא היה דאון. אתה אמרתי, צעק לך תברח. אוקיי. מגי זה תורך. מגי תורך. תגיד מה אתה רוצה לעשות.
אני בורח. לאן? רחוק. כאילו, אני צריך לך שיש לי איזה לחש שהוא בונוס אקשן, אני שנייה רק צודק. אין לך סלוטים, איזה בונוס אקשן? מה? יש לו קנטריק. הם כולם אקשן, אין לי קנטריק בונוס אקשן. נכון. וישס מוקו אומר אולי לפני שאתה בורח. וואי, הגרון שלי, סליחה. כן, טוב, אני לא אעשה דש, אני פשוט אלך, לא צריך 30 פיט לי, ולפני שאני אעשה את זה, אני... הקנקווים יראו עלינו, נכון? כן. אני צועק על הקנקו. אולי אם היית יכול לדבר, לא היית ממהר ישר לראות עלינו ומנהל איתנו שיחה נורמלית. וביט את מוקר. על איזה מהם? זה שירה עליי. הוא מאבד HP. והוא בדיסוד בלנק הזה בהתקפה הבאה. זה לא איזשהו סייב? סייב וויזדום. הגיוני שזה יהיה, הגיוני שזה יהיה. כן, זה וויזדום. כן, DC 13. והוא נכשל מאוד. אחד ה-AC, ודיסוד בלנק. אוקיי. ואני בורח. אוקיי. קלן. כן. תעשה משהו. טוב, אני יורה שוב. שנייה בעצם, אתם יודעים מה? אוקיי. החבר שהוא אמרנו שהוא קרוב עליו בחמש פיט, נכון? כאילו הם קרובים. שניים. אלמה. כן. אני אעשה אייס נייף. על אותו אחד שהראיתי מקודם. איזה מהם? על אותו אחד שהראיתי מקודם, השמאלי. זה. אני אמור להכין כבוד. לא, הוא לבד. לא, לא, זה, זה. אז אם את עושה אייס נייף, אז עדיף על אלו. כן, כן, זה מה שאני רוצה לעשות. כן, חשבתי שזה מי שהראיתי עליהם מקודם. אני רואה אותך? זהו. אני רואה אותם בכלל? אם תזוז לכאן, אז כן. אוקיי, סבב, אז אני אקרא את זה פה, ואני אעשה עליו. מה הטווח של אייס נייף? יש לנו, זה 60. בדיוק מספיק. כן, אז אני אעשה אייס נייף על הבחור הזה. אוקיי, התקפה. אלמה. I'm coming. I don't have healing. I'm coming. I need healing. נחצתי על זה. שאני אעשה את זה? שנייה, לא, נחצתי על זה. סליחה, אני מרגיש את זה. לאן, אני... יש בנו קונקשן. נו? השאלה זה אם זה יותר קילי וטריאל או לגולס וגיל? כן, תעשה את זה אתה, אני לא יודעת למה זה לא נלך לחץ לי. אוקיי. הוא בטוח לא קילי וטריאל, תהיה בטוח בזה. היי, שמעת פעם על המושג סילבר פוקס? אוקיי, זה... בטח גם גלגל התקף. כן, איפה גלגול התקפה? נכון, למה לא גלגל התקפה? גלגלי קוף 20, גלגלי קוף 20 זה שלך, עם ההתקפה שלך. ספל הטאג. שכחתי את הקיצור. סלאש אור, חד שתיים. 20 פלוס 2 או 20 D פלוס 2? לא, סלאש רול, 1 D 20 פלוס 2. יש לך 2 בספל אטק? לא הגיוני. לא, זה אמור להיות פרופישנסי פלוס 2, וגם הוויזדום שלי הוא 3. אוקיי, אז זה עשה 8 פירסינג לבחור ההוא, ואז שניהם עושים דק סייב נגד 12. נכשל, הצליח. אז הוא חוטף את כל השבע, והוא חוטף עוד 3. לא, הוא לא חוטף, הוא לא חוטף. באייס נייף יש פול... זה כן או לא? אוקיי. כן, זה פול.
אוקיי, אז אחד חוטף סכין שמתפוצץ לו בפרצוף, והשני בדיוק מתחבא מאחורי הארגז, ואחד נראה ממש רע, השני עדיין בסדר. דיפיר. אוקיי, אני יוצא מהמחבוא שלי ויורה אייס נייפ עליו. על השני? אני יכול להגיע לשני? אתה צריך לרדת למדרגות, אני חושב. צריך להגיע לכאן. מפה... איפה זה נמצא? ב-65. או להגיע לכאן, או להגיע לכאן. אני יכול להגיע לפה, נכון? כן. מפה אני יכול לראות עליו? כן. בוא נראה. היי, כלב. רגע, זה יעבוד. 1, 2, 3, 4, 5, 6. כן, סבבה. אז אני יורה אייס נייפ על השני. זה... ביתרון? למה לך אני ללמוד? למה ביתרון? כי יצאתי ממחבור. כן, כן. אופה. 15 על השני, על התחתון. כן. אוקיי, 15 פוגע, זה כבר מוריד לו 8. ואז שני דק סייב. הצליח, נכשל. זה בדיוק באותו מצב. אז הוא חוטף את העוד 7 ומתפגר לו. יפה, אנחנו בקצב טוב. תשאיר אותך בחיים. קודם נשאיר אותך בחיים. וורבול, אתה בחיים, אתה על הרצפה. אוקיי, אז אני קם. זה 15 פי תנועה. זה חצי תנועה. אני רוצה אז אני לא יכול גם באלכסון. אתה יכול ללכת באלכסון גם. כן, רק שנייה, תן לי... אני רוצה אליו. רגע, המטריקה פה תפוקה. אז תלך... אני לא יודע, זה בסדר, זה בסדר. תלך כמו סוס בשחמט. אחד באלכסון, שניים שם. כן, אוקיי, המטריקה עכשיו נכונה. אלא? אז אני בא אליו ומתקיף אותו עם הבדלת שלי. 20, אז 7 נקודות. 20, מוריד לו 7 והוא מדמם פרופיוסלי. עוד משהו? לצערי ליאון אין זה אקשן, אז אני לא יכול לעשות כלום. לן הצליחה בגלגול הצלה ממוות. הקנקו הזה שעומד מולך מפיל את החרב הקצרה שלו, מסתביל את הקשת הקצרה שלו, שולף חרב קצרה ומנסה להקוט בך איתה ופשוט ככה עושה קלינג, מסתכל על החרב, מסתכל עליך. אני מחייך חיוך זדוני. הקנקו הזה נכנס מאחורי הארגז ויורה על מוסגור עם השורט בו שלו ופוגע ועושה 5 פירסינג. אוקיי. והקנקו השני עושה את אותו הדבר. וואו. What the fuck? עם הקנקוים האלה. וואו. כאילו מה, איך הטק שלהם נראה שזה כזה? יש להם בונוס כמו שלכם. פשוט הם מגלגלים את יד. זה היה כל הקנקו שלנו, מוסגור. זה pay to win רצח. אוקיי, כמה גבוה הארגז שמול הקנקו הזה? שמול הקנקו שמולי כאילו? זה? הקטן יותר 1.5 מטר. אה? 1.5 מטר. אוקיי, השאלה שלי האם אני יכול 1, 2, 3, האם אני יכול לעלות על הארגז הזה? כן, זה יעלה לך, זה יהיה הרטירן. אוקיי, זה בדיוק כמה תנועה שאני צריך. זה יביא אותך לפה, ואז עוד 25, כן. אוקיי, אני מסתכל עליו,
סועק כאילו בכל הכוח ותוקף אותו. נון-ליטל. נון-ליטל. עם הגרזן שלי. תרביץ. פשוט בא אליו עם הקאט, ככה, בום, על הראש. והוא נופל על הרצפה, חסר הכרה. אתם יכולים להרוג את השאר! מגי, מה אתה עושה? אוקיי, אני עדיין ב-60 פיט ממישהו מהם? 60 פיט לא נראה לי. זאת אומרת, אם אתה משם, זה 65 פיט למי שמוסגור הוריד, ואתה לא רואה את האחרים. אין לך line of sight. אוקיי, אז אני רוצה להתקדם שזה 60 פיט ממישהו. למסאז' הוא לא... מסאז' גם לא... אם תתקדם עד לכאן, יש לך קו עין לשניהם. אוקיי? אוקיי, אוקיי. תודה, אז אני אטיל על זה שהכי פחות פצוע ויש את מוקרי, אז אני אראה ככה. רגע, סליחה, סליחה. אתה צודק, אני שכחתי את הוויש'ס מוקרי. שנייה. לא, זה בכל מקרה פגע. מה פגע? כן, כמו שהיה לו חיזרון. אז אני מטיל בסמוקרי וזה נראה ככה. קודם כל, מגי ממש נפגע מזה שכאילו אף אחד לא רוצה לדבר איתו, אבל זה לפחות מתחם עובדה שהוא יודע שהם באמת לא יכולים לדבר. והוא עכשיו צועק לזה שהכי קרוב אליו. אולי אם היו לך כנפיים, אז לא היית כל כך עצבני ועסוק בלראות על כל מי שרק מתקרב בשביל לסוחר שלך בצורה נכבדה, משהו שאתה בטח לא מכיר, והוא זורק זריקת הצלה. וויזדום. נכון. הוא נכשל. אז הוא חוטף 3 HP ויש את דיסינג'נט. אוקיי. אני אסמן אותו. הוא אמר זה ש... אתה צועק עליו, אתה רואה שהוא מבין מה הוא אומר, מה אתה אומר, מה אתה אומר לו? אני שומע המון הד. אני שומע המון הד. גואן, תשתק את המיקרופון שלך. כן, סליחה. אז אתה צועק עליו את מה שאתה צועק עליו, והוא ככה מסתכל עליך, הוא מבין מה שאתה אומר, ומחזיק לך מין כזה, ונפגע מזה מאוד. אני מניח שזהו וקלם. אני עדיין שומע הד. שמעת אחרת. כן, זה לא זה השני. הנה. אז... סרגל. אני יכולה לראות... אני יכולה לראות את הקיינקו הזה, או שהוא לא בליין אוף סייט שלי? לא, הוא עומד קצת מתחתיך ולמטה, ודרומה, אז פתח. אוקיי. שנייה אחת. אני רק בודקת שנייה מרחק. הנה המרחק. לא, שמונים שם. לא, אני בודקת מה... אני שנייה חוזר, אני מביא מטען לפלאפון שלי שם, מביא לו בטריה. אוקיי. יש לך מעל 100 פיט לקשת קצרה. 80 זה הקצה, זה... כאילו, כתוב לי שלפחות, 80 זה... כן, אבל הוא לא נמצא... הוא לא נמצא שם, הוא נמצא כאן. 30 פיט ממך, תראי. לא, סליחה, הוא נמצא כאן. אוקיי, סליחה, אני קצת לא הבנתי את זה. אוקיי, אז אני אראה עליו חץ. עכשיו הבנתי מה היה הבעיה מקודם. אוקיי, זה מוריד את הקנקו הזה. ואז אני אצעק, זה, מישהו יכול לעזור ללן, היא למטה. היא נפלה. She's down, פשוט תרגמתי לא טוב, כן. אוקיי, דיפיר. אוקיי, אל המוזרצ'יק הזה יש לי line of sight? איזה? כן, אתה נמצא מעליו, גם הארגזים, אתה יכול לראות אותו. סבבה, אני אטיל עליו ray of frost. אוקיי, תזכיר לי, deck save? אין deck save. אז התקפה? ריי אוף פרוסט, 16.
מה? כן? לא, זה היה באדוונטג' בטור. בסדר, אני אעשה את הראשון, אם זה לא אמור להיות. 16, בזמן שוורבול ככה מסתכל על היצור הזה בגיחוך, פתאום מטר של קרח ושברים וקריסטלים נופל לה מלמעלה והוא קופה למוות. מגניב. וורבול. אוקיי, אז אני רואה שהוא מת. דרך אגב, משם אתם יכולים כבר לראות את שאר החלק הזה של ה... רגע. את שאר החלק הזה של המחסן. ש... אתם רואים שם ארגזים. המון ארגזים. ו... פשוט שלולית עצומה של דם. ומשהו שנראה כמו בערך תריסר בני אדם. שוכבים מתים מדממים ב... נראה לי חשפת קצת יותר מדי. כן, יכול מאוד להיות. כן. אוקיי, אז אני שם לב שהוא מת. אז אמרתם שמישהו שם מחוסר הכרה? לא, אין מחוסר את הכרה. ואני רוצה לנסות להגיע למעלה. אוקיי, בתנועה אחת... אנחנו עדיין אינישטיב? כן. אוקיי, וורבול בתנועה מלאה כלפי מעלה, זה יהיה לכאן, לכאן, רגע. איזו חובה? שנייה. תתן לי רגע לעשות את זה? כאן היית, כאן היית. כן, זה, כאן התחלתי. אז אחד, זה 40, ואז את הטכנית פה. אוקיי. ועוד... עשרים לכאן. סבבה. לאן, גלגול הצלה עם מוות. לא. זה כישלון אחד. בוא סגור. טוב, אני רואה שהוא הולך לטפל בה. כולם פה מתים או מעולפים, נכון? כן, ככה זה נראה. אני עם חיוך גדול. יופי של התקדשות קטנה. מה המצב שם למעלה? אמרתם יש שם פצועים? טוב, אתה מטפל בזה, נכון? מגי, אתה יכול להיכנס, נראה לי אנחנו בסדר. ואני מוציא חבל מהתיק שלי וקושר את הקנקו. גלגל סלייט אוף הנד. עם כוח. אוי, זה יהיה. עם כוח. עם כוח. אין לך איזה שתי HP, בזמן שלך? יש לי אחד HP. כאילו לא חטפת חץ הקליה? אני נהנה מזה, אני לוחם בעברי. יש גבול, כן. היי. Sleight of hands, אז בעצם זה פלוס 2. 15. אוקיי, אתה קושר אותו ונראה שהקשר מחזיק היטב, וזה הפעולה שלך אני מניח. כן, אני סוקר את החדר וכאילו, כן, זה הפעולה שבעצם אני, זה אני אפילו לעשות את זה. כן, זה מה שאני עושה. אוקיי, מגי. כמה מהם עדיין יש? מבחינת הציפורים? Hmm? מבחינת הציפורים? כן. יש אחד מעולף, שלושה נראים מתים. אז אין כלום. כאילו, אין אף אחד על הרגליים ככה. נכון. אני יכול להכין פעולה עם זה שמישהו יתקוף אותי את החברים שלי? כן. אז זה מה שאני אעשה. רגע, אנחנו בעצם ראינו גם פשוט אנשים על הרצפה עם מדרגות שיורדות למעלה. עולות למעלה. עולות למעלה. וזהו, זה מה שיש. כן. אוקיי, אז הדמות שלי די בטראומה כרגע מכל העניין. אני מכין פעולה מקשר עוד משהו. אוקיי, מה אתה מכין למה? וישנית מוקרה. אוקיי. יתקוף כאילו אותי או כל אחד אחר בקבוצה?
מה? אוקיי, כן. לתקוף אותי או כל אחד אחר? קלם. כן, אז ככה. אני יורד למטה, כן, אני רואה שמטפלים בלן. בדרך אומר, וור, נכון, זה וור. וור, תטפל בו. ויורד כמה שאני יכול. זה בשביל לרדת זה דרך המדרגות, נכון? כן, אלא אם כן אתה רוצה לחטוף נזק נפילה. לא. ואחת, שתיים, ארבע, חמש, שש. אז דאבל דאש, כאילו דאש, אחת, שתיים, שלוש. ואיפה זה עובר בזה? זה... אני כאילו לא... זה שם, זה שם, זה פה איפה שסימנתי. אוקיי. ואני כרגע רואה את כל הבני אדם מתים, נכון? כן. אני עכשיו פה. כן. אני יכול להסתכל אם יש... אם הם בגלימות שחורות, או אם אני רואה את התיאור, את הג'ינג'י, את הבחור הג'ינג'י. אוקיי. אתה בא ומסתכל על תכלס מרחץ הדמים שקרה כאן. מה שאתה רואה זה המון אנשים לבושים אכן בגלימות שחורות ושריון אור, כל אחד מהם עם חרבות, רייפיירס, שורט סורדס, מפוזרים פה מסביב. ועל חלק מהם אתה רואה שיש קעקוע של נחש שחור מחונף על צד הצוואר, על העורף, על, ה... על... על היד. ואני לא רואה אף אחד ג'ינג'י. יש פה אחד או שניים ג'ינג'י. אחד או שניים, אוקיי, אז אני לא יכולה לדעת אם זה החבר של זה. אבל הם גם בגלימות שחורות. הג'ינג'ים. כן, הם בגלימות שחורות. אוקיי. צועק, מישהו אחר כבר הגיע לפנינו להרוג את כל החבר'ה פה. כן, מה אנחנו... מגי אומר, מגי אומר כמו שכתבתי גם, נראה שאנחנו לא נלחמנו בזנטרים, אלא אולי בזרנטרים, כמו ששומעים בכל רחבי העיר בזרנטרים. חבר'ה, לא שימצאו אותי אי פעם דואג יותר מדי לאלפים, אבל דעתי יש לנו פה אחת שגוססת. כן, כזה דבר כזה קשואלית, כאילו, הכל בסדר. כן, לא יכולה לעזור לה כרגע. ומכין חץ בקשת... אני לא יכולה להכין כלום. זהו, זה כל מה שאני עושה. אוקיי. זה היה האקשן של הדש. דיפיר. לפקוט לגופתה. דיפיר. אני לא מכירה את אותה. יורד בעקבות קרן. שתיים, שלוש. ארבע, הבנתי. כל נרשם. זה החבר שלך אפילו. רגע, כל חלק אותי כאילו, הבנתי. אני שם דבלה, היא מהחלק הפולני של האלפי. וורבול פלדין, הולך לטפל בלאן, מה אני לא אכפת שום דבר, אוהבים לה. מקדלים אותו שלא יזוז עוד 30 פיט אליהם. אני גם לא חזק מספיק בשביל לסחוב... כן, לאן אתה הולך? חוזק 8, אני סופר מגה חלש לפי השיפון שלך, לא? אתה יכול לגרור אבל מהפאונד. קיצר, נו, יאללה. אבל לא יכול לעשות חישובים בסיסיים. יאללה. זה 40 וזה 60. פה? לכאן. 1, 2, 3, 4, 5, 6. אז אתה כאילו כאן. כן. לא, אני יכול להגיע לפה. אוקיי. אז אתה עומד כאן. זהו. וורבול, סייב אס. לא, אני לא עומד שם, אני עומד פה. סבבה. זה אותו דבר. אז למה הזזת? וורבול, סייב אס. אתה אומר שכלום יהיה לו את המפה. אוקיי, אז אני מגיע ללאן? רגע. Local Area Network. רוכן על דרך אחת, שם יד על הראש שלה, מחזיק את הסמל של איליארה, נושא תפילה קטנה, ו-Lay on Hands.
חמש נקודות. אוקיי. לן מחזירה חמש hit points, ובזאת אין יותר צורך בטרן אורדר. טוב, אוקיי, אז עדיין משתנקת, מציעה כזה דם מהפה. אוי. תירגע, תירגע, הכל בסדר. ברוכה השבה. ומחזיקה את החצים שדן בגוף שלה, ו... כאילו... Welcome back to the land of the living. מסתכלת על הבן דרקון הענקי שעומד מעליה. אני יכול לנסות לעזור לו לקום? כן. או שזה כבר... אז אני עוזר לו לקום. אני מסמן למגי שייכנס, כי אני רוצה לסגור את הדלת אחריו. אין צורך שכולם יראו מה קרה. אני אשמח. אני יכול אבל לסגור אותה בצורה שכאילו יהיה קל לפתוח אותה במקרה הצורך? מה קרה? את הדלת למטה? את הדלת הזה, כאילו, היא פשוט נורא כבדה או שהיה איזשהו מנגנון שהקשה עליהם לפתוח עליה? לא, אתה ראית את זה כשוורול בא פתח את זה, פשוט הוא קרא את השרשרת שהחזיקה את זה. אוקיי, אז עכשיו זה קל לפתוח, זה אין צורך יותר בגיל. לא יהיה עם קושי. אז אחרי שמגי נכנס, אני סוגר לו. מה צלף בי? אוקיי. קנט ווין. או אם אני לא יודע מה זה, אז אני פשוט אומר משהו. זה נראה כמו ציפור שחורה, איזשהו סוג של כנראה עורב, רק הוא נראה בצורה אנושית. הכנפיים שלו זה יותר ידיים עם נוצות, והוא בערך בגובה של מטר וחצי. ולובש מין שריון אור כזה מרופט עם ברדס. כזה לאן מסתכלת על החצים בצד של וורבול, אני רואה שגם אתה, אם אתה עומד מעליי, זה אומר שניצחנו. כן. אל תדאגי, הרגתי את כולם. בואו לכאן, חבר'ה. אחרים, the others are waiting downstairs. אחרים למטה. של מי היה הרעיון המטומטם הזה להתפצל? כשאני רואה שאף דבר לא פגע באור הקר שלך, אני רגועה. צוחקת גם כדם. שמישהו יטפל במגי? כן, מגי מסכן. וגם מוסר. כן, כולנו פצועים. אבל אני רגיל. אני על 1HP. בוא תטיל כמה HP אתה צריך. טוב, כן, אוקיי, ירדתם. אני מסמן לכולם להתכנס פה סביב הקנקו. אני מתכנס. כשאתה רואה את המרחץ דלנו כזה פוערת עיניים, מה בשם האלים? מה? כל הזנצה האלה נצחו פה? טוב, לדעתי ייקח לציפור הקטנה הזאת קצת זמן להתעורר. אני אומר שיקחו את הזמן הזה, תחבשו קצת הפצעים שלכם. אולי אפשר... זה עמדה יחסית טובה להגנה. יכול להיות שהציפור באמת עדיין מדוקק מזה שהזכרתי לו שאין לו כנפיים ושהוא לא יודע לדבר. למה כזה סורקת בזרז את הגופות? הם כאילו מתו מפצעים של שקל? כן, זה נראה כאילו כל אחד מהם נדקר כמה וכמה פעמים. ועל הנשקים של הקנקויים יש דם? כאילו, לא שלנו? כן. איך ארבעה יצורי עורב האלה הרגו פה את תריסר זנץ? כנראה שהם לא חזקים במיוחד, אם אנחנו הצלחנו להרוג את כל ה... או שמשהו אחר רק את האנשים האלה, ואנחנו לא לבד פה. או שמישהו הזכיר אותו מאוד. דרך אגב. אם כבר מדברים על לא לבד, לא היינו אמורים למצוא פה מישהו? כן, אני חיפשתי, יש שם כמה נושאים ג'ינג'ים. אבל אני לא יודע, אבל הם כולם לבושים לבישות גלימות שחורות, אז אני לא חושב שזה הבחור שרצים למצוא. האמת היא שאני חושב, לפי מה ששמעתי בשלושת החודשים האחרונים שלי באמת לא, מתנהלת מעין מלחמה פתוחה בין ה... גילדה של זנתר לבין תפייה של הזנתרים. יכול להיות שאותם זנתרים שתקפו את הזנתרים ואולי הם יקחו את בלגמר והם השאירו כאן את האורבים העלובים האלה שלא יודעים לדבר. אנחנו סרקנו את כל המבנה, אנחנו לא יודעים מה יש פה עליהם. למקרה אבל שאנחנו נחזור. זאת הנקודה החשובה, חברים. יכול להיות שמישהו
אני שם לב לדלת הזאת ומצביע עליה. יש פה עוד דלת. אנחנו צריכים לדאוג שלא יחשבו שאנחנו עשינו את זה. אז בן צולעת לדלת ומאזינה בה. אבל אנחנו לא עשינו את זה. אוקיי, רגע. כן, אבל אם יבואו עכשיו השומרים, הם לא יאמינו לך. רגע, לאן מגיע לדלת? לאן מגיע לדלת? אני שומע הד, גון. אוקיי. לאן מגיע לדלת, היא רואה שהדלת עצמה סגורה, אבל תלויה בצורה די ארעי על הצירים שלה. ומבפנים יש ריח מאוד חזק של דגים חמוצים וחומץ. ומבפנים את מסוגלת את גלי פרספשן. פרפט. אז זהו, את רואה שהדלת ככה עצמה על הצירים. טוב, אז... עם הפיקסטול פורצת, אפשר. את יכולה לראות ברור, זה לא נעול, זה פשוט מוחזק בקושי. ככה תודה. אז... זה שאנחנו ממשיכים. אילן, לפני שאנחנו ממשיכים, יש פה אנשים שהם מאוד פצועים, אולי כדאי שקודם כל נתרפא לפני שאנחנו בודקים מה יש מאחורי הדלת הזאת, כי זה לא נראה טוב? אני נקודת חיים אחת. כן, ומוסגור נראה די רע. בטנטל הוא חוב, אני אבדוק מה יש מאחורי הדלת. את נראית רע. סליחה, אתה נראה רע. אני עדיין לא נפצעתי, אז נראה מי מדבר. תמשיך לדבר ככה ואנחנו נראה מי לא נפצע. אוקיי, בואו לא נעים אחד לשני. במיוחד לא כשיש לך אחד אחוז, כשיש לך אחד... כן, הירוק הזה יכול לקצה לך את הזקן בקלות כרגע. כן, אבל משהו לא יכול זה להתגנב. פרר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  אני לא... אני קצת חרחה, אני לא... אני מרגיש קצת אחרי שאולי הרעיון שלי הוביל פה אנשים לסף מוות. אז בוא ננסה קודם כל... בוא ננסה להתרפא לפני שאנחנו ממשיכים ללא נודע. המבנה עצמו קטן. סרקנו את כל המבנה מכל הכיוונים האפשריים, כאילו... אין יותר מדי... חושבים מקום אחד. יאללה, קדימה. אם יש משהו מוכרד דעת, זה כבר היה... שומעים אותו, כן? יאללה, אודרוג. חיסלנו את כל מי שזז במבנה הזה. הם צודקים, כן? מי שרצה את הלכיפור, הוא כנראה לא טיפש. טוב, בסדר, יאללה. אני לא אחראי אם אתם מתים. אז עושה עם הבוהן לכיוון קרן ופתחת את הדלת. אוקיי, כשאת פתחת את הדלת, אז זה יותר ברור עכשיו שדבר ראשון, יש פה הרבה חבלים וקנבסים וכל מיני... חתיכות עץ שבורות, ומתחת איזשהו קנבס בפינה הצפונית את שמעת נשימות חלשות של מישהו שכנראה מנסה להתחבא ולהיעלם ולא עושה זה כל כך טוב. טוב, שולפת את הרפייר בזריזות ואומרת, הלו? מי זה? את לא שומעת שום תשובה. אני שומעת אותך נושם, צא החוצה ו... אני מדבר. ולא ידע לך שכל דבר רע. אז את רואה מישהו מוריד ככה, תופס שתי זוגות ידיים, זוג ידיים, תופס את הקנבס ומוריד אותו, ככה מגלה את החלק העליון של הראש שלו. זה נראה כמו מישהו, מהחצי הראש העליון, יחסית נאה, ג'ינג'י, וככה מסתכל לכיוונכם, הוא מכוסה בזוהמה והוא גם מריח מדג מיובש, אבל כשהוא מסתכל עליכם, הוא מדבר אליכם, אז הוא נשמע לא כמו בן רחוב, הוא מדבר יותר בחינניות כשהוא אומר, סלחו לי, מי אתם? טוב, אני מזהה את החבר של וולו. של וולו. יש איזשהו דמיון לתיאור שקיבלתם. מה השם הפרטי שלו שווה?
שהשם שמי שאתם מחפשים, פלון. פלון, אני מניחה? פלון, לא, פלון נלקח. אני ריינר. אתה, נו, ריינר של משפחה שלכם. על גחלת. כן. בוא, צא החוץ, אנחנו... לא, אנחנו לא חלק ממי שחטף אותך כנראה. הוא ככה מצביע לכיוון הדלת בחוץ. הכל פתוח שם בחוץ. לפי שעה, כן. אצלנו הכי פתוח. מחזירה את הסייף למדען שלה וכזה. עוזרת לו לצאת החוצה. בסדר. לפניו דרך? הו, זה אכן מסביר את כל הרעש ששמעתי. אז מי אתם? אתם? תסתכל את זה לשם. אנחנו? אנחנו שומרי הגלקסיה. מה? מי זאת הגלקסיה הזאת? אנחנו פה בשביל... שלחו אותנו למצוא את פלון. פלון, כן. מצער מאוד מה שקרה לנו. מה קרה לכם? אז לפני יומיים בערך, בפונדק הדרקון המשופד, אני ופלון ישבנו לסיבוב משקה, או חמש, אני לא בטוח כמה אתה בדיוק. הוא בהחלט שאתה הרבה יותר מכמה שהוא צריך. כשנגמר הלילה, או התחיל הבוקר, תלוי איך מסתכלים על זה, חשבתי שהוא אולי קצת שטוי מדי, אז אמרתי שאני אלווה אותו לחזרה למקום מגוריו. וכשעזבנו את נתיב פילה, חמישה אנשים קפצו עלינו וגררו אותנו צפונה למחסן הזה. אנשים? לא ציפורים? הוא מסתכל ככה... הוא מסתכל שמאלה לכיוון האוסף אנשים, וככה מצביע על שניים שבבירור שלהם כעקוע של נחש מכונף. שני אלה, אני בטוח, אולי גם זה ואולי גם זה, אני לא בטוח לגמרי לגבי אלו. אתה מכיר, הכרת את האנשים האלה לפני? לא, אני לא משותף עם הזנטרים. אפשר לעשות עליו, כאילו, נבדוק האם הוא משקר? אינסייט. ואני, האם אפשר לעשות רק בשביל הקטע, דיווין סנס? אוקיי. אני עושה דיווין סנס. אני עשיתי אינסייט. כן, סליחה, דיווין סנס לא דורש שום דבר. לא, הוא לא נראה רשע, הוא לא אלמת, הוא לא שום דבר כזה, ונראה לך שכרגע הוא פשוט מזועזע מדי בשביל להיות סוגל לשקר אפילו. אוקיי. אולי כדאי שנצא פה? בהתאם לנסיבות, זה די ברור שהוא פשוט בילה בארון הזה כנראה יומיים. יש פה עוד משהו? עוד מישהו? רק שנייה, אתה אמרת שלה נלקח. אתה יודע לאן הוא נלקח? ראית אותו? פלון נלקח, כן. פליטה יכול לדמית. לא ראיתי לאן הוא נלקח על ידי אלה שחיסלו את החבר'ה האלו, אבל לא ראיתי לאן. הם לקחו אותו. כן, אני חושש שהם חשבו שפלון הוא אני. ולמה הם מוצאים אותך? זה סיפור קצת ארוך, והוא ככה ניגש רגע לפה, מתיישב על אחד הארגזים. אז בטח שמעתם על הקטטה הקטנה שקורית בין הזנטרים והזנתר בזמן האחרון.
כן, שמענו על זה. אז הסיבה לזה זה כי הזנטלים חושבים שאבא שלי, הדגול על גחלת, האדון הפתוח האחרון של מי מצולות, שהוא חושבים שהוא גנב המון זהב בזמן שהוא היה האדון הפתוח והחביר את הדרקונים האלו איפשהו בעיר. והם חשבו שלזנתר יש את המפתח לכספת הזאת, מה שנקרא האבן של גולור. וכנראה הם הצליחו או משהו, או שלזנתרים כן היה זה וזה נגנב. אני לא לגמרי בטוח מה קרה שם, אבל הם רבים על זה מאז. והזנתרים כנראה חשבו שאני יודע משהו על זה, אבל לא דיברתי עם אבא שלי כבר כמה שנים. יש לך מושג לאן אולי הם לקחו את ה... איך קוראים לו? פלון? רגע, איך קראת שקוראו לו מפתח לכספת? האבן של גולור. אבן גולור. אז אתה יודע לאן לקחו את פלון? אז הנטרים לקחו אותו, אני מניח למקום שלהם איפשהו. זה לא המקום של הזנתרים? לא, הזנתרים חטפו אותנו לכאן, אני מניח שזה מחסן שלהם. יש אפשרות אולי בחוץ של המשחק למצוא איזה דרך לשנות את השמות שלהם קצת כדי שיהיה יותר קל להבדיל? כן, בדרך כלל זה... אפשר להגיד הרשת השחורה והגילדה. והגילדה. הגילדה והרשת השחורה, זה כאילו... ואנחנו מחפשים את יוסי. פלון. שנייה, הגילדה זה... הגילדה של זנתר, והרשת השחורה זה The Black Network of זנתר. אוף זה, זנתרים. זנתרים, אוקיי. אז אתה אומר שהגילדה... הגילדה זה אלה עם האקס? רגע, מה זה הגילדה? כן, מיקה. כן, הגילדה זה אלה עם הביהולדר הענקי, כאילו, out of game ממש, כאילו, common knowledge. ו... לא קומנולד. ספר פשוט. יש ספר עם התמונה שלו, אתם יודעים, כאילו, כל זאת. שלושה ספרים עם התמונה. ויש... כאילו, אז הם הגילדה, גילדת הגנבים, בלה בלה בלה, אז נתנים זה הרשת השחורה, קיימים בכל העולם, שיהיה, וזהו. סיימתי. אוקיי, אז הרשת השחורה הביאה אתכם לפה, הגילדה באה, הרגה את הרשת השחורה, ולקחה את פלון. ואנחנו הרגנו את הגילדה. רגע, אתה שמעת ארבעה קמקווים הורגים פה את האנשים האלה? הם כנראה הגל השני של הגילדה שהיו פה. היה פה קרב גדול, אני התחבאתי בארון הזה כבר יומיים, חיכיתי שהם יעזבו. טוב. האנשים שלקחו את פלון, הם היו אורבים או שהם היו בני אדם? בני אדם, וכמה חצי אלפים אני חושב, אני חושב שגם היה שם בן מחצית אחד. אני מחליט לחפש על הקנקווים בינתיים, אם יש להם... מידע לגבי. אמרו לך שמות... כל מיני תמצא התפורר באוויר מיד. על הקמקו אתה מוצא רק קשת קטנה וחרב קצרה, לא משהו מעבר לזה, הם לבושים ממש מעט. אני מסמן לכולם... מיקה. כן, שנייה. הוא אמר, את האבן מצאו מי, הגילדה או הרשת השחורה? החשד... האבן השחורה חושבת שלגילדה יש מפתח. ושבאבן דאגל על גחלת שם את החצי מיליון דרקונים מוזבים שהוא כביכול גנב בזמן שהוא היה הלורד הפתוח של מי מצולות, הוא היה הלורד הפתוח לפני לילדה. אני יכולה לחפש על הזנטרים ועל כל הגופות המתות? גלגל פרספשן. אני שאלתי אותו אם הוא שמע שמות המקומי בעצם. אחד אחד, בבקשה. אמרת לי פרספשן, לא אינבסטיגיישן? כן, פרספשן. לא נמצא עליהם עוד משהו מיוחד, גם כמה ריפיירס, חרבות קצרות.
ואחרי השקעה של כמה דקות, אתה יכול לראות שאכן יש שם פחות או חמישה בדיוק יצורים שיש להם קעקוע של נחש שחור מחונף איפשהו על הגוף שלהם, ואתה מוצא גם על אחד מהאחרים, יש על כף היד שלו יש קעקוע של מה שנראה כמו עיגול ריק עם 10 שפיצים יוצאים ממנו בכל כיוון, ובמרכז שלו עוד עיגול שחור קטן. יש פה אחד שיש לו קעקוע אחר משאחרים. אני יכול... אני יודע מה המשמעות של הקעקוע הזה? גלגל אינטליג'נס. חפשו על הגופה. אינטליג'נס, רן? כן, אינטליג'נס. אוקיי. חפשו על הגופה שלו. חבר'ה שמטומטמים. אין לך מושג. שאדם? ככה אני. לבן אני יכולה לגלגל ביתרון. בום. את כבר הסתובבת פה בעיר ואת מכירה את הסגנון הזה. זה הסמל של הגילדה של הזן אתר. זה פשוט סמל קריקטורה של ביהולדר. אז אפשר לחפש עליו, לראות אם יש משהו בפנים? רגע, רגע, לאותו אדם יש גם קעקוע של נחש מכונף וגם קעקוע של... לא, רק קעקוע של עיגול עם שפיצים. והוא לבוש גם בשחור? כן. ברגע שמאגי רואה את הקעקוע של הביהולדר, הוא אומר, אלה בבלי את הגילדה. לא גלגלת על זה, איך אתה יודע מה זה? צודק. יצאתי מגויית הנחה פה בסנגויית הדיפ, אבל אני... סורי, אני גולגל פעם בה. אני מצביע, ככה לסמן לכולם לשים לב. אתם מודעים לזה שהשארתי את אחד מהיונים שלנו בחיים, נכון? אנחנו יכולים פשוט לשאול אותו. יודעים. מה הם עשו פה? פה. אז יאללה. אני שואל שוב את ריינר, אם הוא שמע שמות של אנשים או מיקומים בעיר, בזמן שהוא היה פה. לא, אני בעיקר דאגתי להתחבא. טוב, אז אתה לא חושב שהגיע הזמן לפגוש את אבא שלך? אני בטוחה שהוא ישמח לפגוש אותך ולהודות למי שהציל את חייך, לא? אבא שלי, לא, אנחנו לא ממש בקשר, אני לא חושב שאכפת לו יותר מדי. אתה לא היורש של האימפריה? שלכם, של המשפחה? אני פה, במצולות, הוא בעל חורף, אנחנו לא ממש בקשר. טוב. אני מחזיק את הגרזן שלהם ביד, שם אותו... אני רציתי לעשות את זה בדיוק. לעשות מה? מחפש על הגופה של הקעקוע השולני. גם אותו דבר, יש לו סייף ופיגיון ופחות יותר זהו, הוא לא מחזיק עליו שום דבר נוסף. סייף. כן, אין עליו כלום. יש אולי עקבות או סימני דם שמובילים לאיזה ארגז כלשהו או חלק אחר באזור הזה? יש, אפשר עם קצת מאמץ לשים לב שבאמת יש עקבות שמייצאות מהדם לכיוון היציאה הגדולה והדם פשוט נעלם. דוהה, די מהר. אבל כאילו, משהו שמושך את העין עם כל הארגזים פה. לא משהו מיוחד. טוב. אני מסמן לוורבול ולדיפיר, ולקלן האמת, שכולם יבואו לעמוד סביב הגופה. לא, זה לא אישי, אתם תבינו את זה. והוא אומר להם, אוקיי, אני לא רוצה להיות זה שאומר את זה, אבל אתם כנראה החבר'ה שנראים הכי מאיימים אצלנו. אז בואו תנסו להראות את כל הרוע שבכלל אין בכם ורק נמצא בגנים של חלק מכם. דיפי נראה מהיום כזה, דן צוחקת מרחוק. כן. מה אתם עושים? אני רוצה להעיר אותו. הגרזן שלי כאילו, אני מעיר אותו כאילו עם כאפות קטנות עם הצד החד שלו, כאילו עם הגרזן כאילו, כדי שהוא רגיש את המתכת כאילו על הפנים. ואז כשהוא פותח את העיניים,
החרב, הגרזן מעליו. אני עושה, בזמן שהוא עושה את זה, אני עושה את הגרזן שלי ועושה ככה, משאף אותה על הצבר שלי. עם הצמיחה של הקסקסים, עם הכיוון צמיחה. כן, כן, עם כיוון קסקסים. אז אתה ככה, נותן לו כמה צ'אפחות, הוא כזה ככה, לוקח רגע עד שפשוט ככה, פקח נעים שלו, מתעורר במין כזה, ומסתכל עליכם ככה, מזיז את הראש שלו במהירות מכל אחד השני. מישהו יודע לדבר עם הדברים האלה? זהו, שאלה, אני יודע מה זה. לגלגל, אני יכול לגלגל, כשחקן אני יודע, כדמות, אני יכול לגלגל טבע או איך אתה רוצה שאני אעשה את זה, כאילו מה יש לדמות שהיא רוצה להגיד עכשיו? נשר. אני רואה שזה משהו תגיד. נשר. יאללה. 19 בקוביה, ביחד עם הזה, זה יוצא 19. אתה יודע שהם מסוגלים להבין אורן וקומן, אבל לא באמת מדברים. מוסגור, הם לא ממש יודעים לדבר החבר'ה האלה. בגלל שאתם אחד, אני מחליף שאני גם כן יודע. אוקיי, למי שיש רעיון איך אפשר להוציא מהדבר הזה מידע? או שפשוט... הוא עושה מכתוב? הם יודעים לכתוב? בוא נראה. היי, אתה יודע לכתוב? תעשה עם הראש. כשאתה שאלת אם הוא יודע לכתוב, אז בעוד מה שהוא אמר קודם היה קולות וצווחות רבות קול, מה שיוצא מהפה שלו עכשיו זה קול עמוק וגרגרני וחרוץ, כשהוא פשוט אומר ככה יס. הוא גם יודע לדבר. אוקיי, למישהו יש דוות להביא ליצור הזה? לא יודעים לדבר. אוקיי. מי הכי אוהב לשמוע את הקול שלו? מגי. בוא תתחקר את הבחור. אומכם, אדון קנקו. מה אני מוכן לך לחשוב שאתם יכולים להסתובב כאן ברחבי העיר ולצלוף בכל מי שרק מנסה לצלוף? איתכם, יש בו נתקן ואתה לא יכול לצלוח לך. אתה מקוטע נורא, אני לא מבין אותך. זה לא משנה. לא, בסוף אני אומר לו, אתה יודע איך קוראים לזמר שיודע רק לחכות ולא עושה שום דבר מקורי? לוזר. אתם בעצם גזע של לוזרים. למה אתם גזע של לוזרים? כי אין לכם כנפיים. אין לכם כנפיים. זה לא אחרם. אוקיי. רגע? למה היית צריך לראות? וואו. שנייה, רגע. מה? מה הסכומי גם שם? לא הבנתי. אני יורד אליו שרוצים לשים לנו מידע. כשאתה אומר את כל הדברים האלו, הוא ככה מרכין את הראש שלו, המקור שלו ככה כמעט פוגע ברצפה, פשוט ככה העיני שלו כמעט עצמות, והוא שומע ככה... זה שוטר טוב, שוטר רע. נותן מרכיב כזה פיפיר. שוטר חתול, שוטר טוב. לא, צריך שוטר טוב, אני הולך לאדם הכי אטרקטיבי בינינו, נותן מופק לדיפים. עושה עליו אינטימדיישן, קווה. מה אתה אומר? אנחנו מעוניינים לדעת איפה זה שלנו. איפה מה? מה אתם עושים כאן בכל הסיפור הזה. בתגובה לזה, אתה שוב שומע את אותו קול עמוק וחרצי כזה כשלך, הזנתר שולח את איחוליו. טוב, למישהו יש דף ועץ? זהו, לי אין, אם יש למישהו דף ועץ, נא לנדב. אני בודק. ואם הוא היה רוצה לענות לנו משהו אחר, הוא היה עונה. לא שאלתם אותו שום דבר. כן, בואו נשאל אותו. לאן הם לקחו את אלה שהיו בחיים? בתגובה לזה אתה שומע גם, הוא מתחיל ככה את אותו קול חרצי, אבל לפני זה מתחיל עם איזשהם קולות של חרבות
פוגע בחרבות, והכל הזה טיפה יותר מאומץ, כשאומר, אף אחד מכם לא יצא מכאן בחיים. זה לא מה ששאלתי אותך, ואני בכלל לא נשמע ככה. עכשיו תגיד לי, לאן לקחתם את האנשים שנשארו בחיים? נראה לי שכדאי שנעצמים מפעול. זה לא נראה לי הוא לא ענה על זה? לא. אני לא... אני מסתכל עבוד על שאר החבורה, כאילו אין לי מושג מה לעשות. אני מרגיש כאילו שהעולם עושה אותנו. אחד אחד, רגע, רגע, הד, אני לא שומע כלום. אני לא חושב שזה הוא מדבר, ואני חושב שכדאי נסעתי פה די מהר. כן, לפני שיגידו שאנחנו הרגנו פה את כולם. הרגנו רק חצי. אוקיי, אז לפני זה אני לוקח אותו בחולצה, מרים אותו. תגיד לי עכשיו איפה החברים שלך נמצאים, אחרת, לא גמר בטוב. גלגל אינטימידיישן. אינטימידיישן. תודה רבה. תחזור בדיוק על השאלה בדיוק. תגיד לי בדיוק איפה החברים שלך נמצאים, אחרת זה גמר בטוב. אתה רואה אותו גם ככה, הוא מתחיל ככה לרעוד לך בידיים, שככה, זה לא יש מקור יחסית ארוך, וגם לך יש פה יחסית קרוקודילי, אז זה די ככה, הוא צריך להזיז את הראש כמה שיותר לאחור, והוא עדיין כמעט נוגע בך, ו... פשוט הוא אומר לך, הוא אומר לך בקול גם ככה צווחני, ככה, אין זמן לשתות את המקום, קחו אותו לבוס! אין זמן מה? לשדוד את המקום. אז מה, נשדוד את המקום, קחו אותו לבוס. זה מה שהם אמרו. כן. לוחש לבובול, צ'לטו, איפה הבוס? איפה הבוס נמצא? ואז שוב, בקול כזה מאוד אפי, הוא אומר לך, אתה יודע, תעקוב אחרי הסמלים בביוב. אוקיי, סמלים בביוב, אתה יודע. עוד משהו שאתם רוצים עכשיו שאני אומר שאני עוד שנייה מכסח אותו? אני רוצה שהוא יתנצל על מה שהוא עשה לפרווה שלי. תסתכל עליו, למה עשית את זה? אני תופס אותו, תסתכל עליו, למה עשית את זה? בתגובה לזה הוא מגיב לך גם בכזה קול כבד. פקודות. איזה סמלים בקיר? כן, בוא נחזור שנייה לו. בסוף תחזרה, איזה סמלים, איך זה נראה? הוא מסיט את הראש שלו ככה לכיוון הקטן דם הגדול. אוקיי, זה לא... מה שיש עליהם? אני מנחש שזה הסמל שמצאנו על ה... זה מהגילדה. אפשר לגרור את הבחור עם זה מהגילדה ולהביא את הסמל ולהגיד זה? כשאתה הולך לעשות את זה, פשוט תופס את היד של הבחור הזה ומביא אותו לכיוונו, אתה רואה את הציפור ככה מהנהנת במהירות. טוב, נשמע שקיבלנו את מה שרצינו. מה עושים את זה? אז זאת אומרת, אנחנו צריכים מדריך בביובים. כן, אנחנו צריכים גם לנוח לפני שאנחנו... ממשיכים הלאה. עכשיו נראה לי שיש סיכוי טוב שהרשת השחורה תשלח לפה אנשים לראות מה שלום החברים שלהם, או שהגילדה תבוא לפה לבדוק שהכל בסדר. זה בטוח למקום שרוצים להישאר פה, ויש גם את ה... בואו נביא את ריינר למקום בטוח, ואנחנו נדאג ל... לאן שמת את ריינר אם יש לו סייף האוס בעיר. אתם הולכים להציל את פלון? כן, אבל צריכים אבל נוח. כן. אבל לא פה. יש לך סייפ האוס בעיר? יש מגוון פונדקים לבחור מהם. איפה אתם גרים? מה הפונדק הכי קרוב לכאן? אם אפשר שהוא לא יהיה יותר מדי פופולרי. הדרקון המשופד נמצא כמה בלוקים דרומה. אם אנחנו עם החבר פה עדיין אנחנו צריכים לא באזור ציבורי. פאק. פאק.
אז אין לך בתור נצר משפחת... שנייה, יש לנו בעיה אחרת. על גחלת? מה קרה? משפחת על גחלת מגיעה מהחורף, לא ממאמת. רגע, מיקה, מה הבעיה האחרת? הבעיה האחרת זה שמגי סיפר לכולם שאנחנו הולכים אחרי הזנטרים. אם יבואו לפה ויראו את כל הטבח הזה, אנחנו חלק מהחשודים. אני לא סיפרתי לכולם, אני בסך הכל שאלתי איפה הזנטרים. באמצע הפונדק בכל רם. אף אחד לא לוקח מה ש... טרובדור אומר לפני שהוא מתחיל לנגן בזמן שכולם שיכורים בערב ו... לא? אנחנו צריכים לקוות כי אנחנו לא יכולים להרוג את כולם. יש לי רעיון, הוא פשוט שם אותי מדמות שלי. הוא מאוד כאוני. אני מסתכל במבט נבוך ככה על רינר. ניגש אליו ככה. דרך אגב, דרישת שלום דוד ברונור. ממי? לורד ברונו, אני רוצה לדרישת שלום. לורד ברונו, אתה מכיר אותו? אתה לא זוכר, אז בקיץ של שנת האביב הצועק, ביריד... אתה חיית המחמד של הבן שלו. לא, אני לא חיית מחמד! אני הוא מגף ירקן, לא של ברונו ירוקן. מסתבר שהעציל שלנו, העציל פה הוא חיית מחמד? אני לא חיית מחמד! אולי? ובית ספר כאן. הוא לא חיית מחמד, הוא לא מחמד. היי, ריינה, תגיד. סליחה, אני מתנצל מקרב לב. אני שולף את הפדיון וניגש אל האורק. כן. אתה רוצה לדבר אליי בצורה כזאת. סליחה, סליחה מגי, אתה בחור מאוד נחמד, שנייה. אני מגמר בחור מחתול. אתה טבקסי מאוד נחמד. ריינה, אתה יכול... רגע, תן לה לדבר. זה מאוד מעלי. לא, אין בעיה. סליחה, מגי. אני יכול לשנייה? ריינה, תגיד, אתה, אם עכשיו יבוא וישאלו מה אנחנו, אתה תוכל vouch for us ולהגיד שאנחנו לא הרגנו פה את כולם ואנחנו רק הצלנו אותך? פחות או יותר עם עם המשפט הזה, אתם שומעים קולות של תפיחה ושקשוק מתכת מגיעים מכיוון הרחוב, ופשוט המון אדם משוריין נכנס בשצף קצף לתוך המחסן ודי מקיף אתכם במהירות, משתלט על כל האזור. שנייה, ככה. וואו. ופחות או יותר כמו יחידת סוואט הם נכנסים ככה, ואחריהם נכנס עוד אחד שלבוש גם כמוהם בשריון מתכת, רק טיפה יותר מאותר, יש לו גם קסטה יותר יפה, הוא נכנס פנימה ומסתכל ככה על כל האזור. כולם לבושים משוריינים, אבל הולכים עם עלות, לא עם חרבות. גם הוא הולך עם עלה מאוד מרשימה, ופשוט ככה מסתכל מסביב, מסתכל על הגופות, על הציפורים, ועוד לפני שהוא אומר משהו, הוא מסמן לשניים מהחבר'ה לכיוון הציפור שאתם מחזיקים, ושניים מהם מגיעים אל וורבול וככה מסתכלים עליו. מסתכלים עליו בבת של... כן, אין מוריד, בבקשה. וכן, תופסים אותו ומחזיקים אותו בצד, משיבים אותו על איזה ארגז תחת שמירה. והוא מסתכל עליכם, מסתכל על ריינר, אתם רואים שריינר מזהה אותו, אתם רואים שהוא מזהה את ריינר. ופחות או יותר ברגע שהוא מזהה אותו, אתה רואה שהוא ככה נעמד ישר, מאשר את הדאבלט שלו, מאשר את הבגדים שלו, מסתכל על כיוונכם, לכולכם, ופחות או שואל ברצינות תהומית יחסית למה שהולך פה. מה קרה כאן? הוא שואל אותו.
אנחנו רק באנו לחפש אדם שנחטף. הם התחילו לראות על הנוכחים. תראה את הפרווה שלי. ריינר? כן, כן, כמובן. האדון, הקפטן, סטגט. אני הוא כמובן ריינר, על גחלת. וההרפתקנים האמיצים האלו הצילו אותי מהציפורים האלו. וכל הרצח והדברים הלא נעימים שקרו פה. והוא מסתכל ככה לכיוונכם, מסתכל עליו. הבנתי. מה אתם עושים פה? איך הגעתם לכאן? אנחנו קיבלנו מידע מגורם יודע דבר שאדם כזה או אחר אולי נעלם או נחטף ובאנו לפה בחיפושים שלנו והצלנו את האדם הטוב הזה. אנחנו סך הכל חבורה של שוחרי טוב. ואתם השלחתם לחפש את מר אלגחלת פה? לא, אנחנו נשלחנו לחפש אדם אחר, אבל המעסיק שלנו ביקש שנשמור על שקט. אתה מבין למה אני מתכוון? לא להשאיר דם ברחובות, כן, אני מבין. לא לזה התכוונתי, בסדר. אני חושב... הוא לא ביקש ממנו לשמור, הוא לא ביקש מאיתנו לשמור על שקט. אתה שמעת על קונספט שנקרא לשקר? לא, לא, אני אומר, כל הזמן מתנהגים כאילו זה מה שאסור להגיד, פס מביא שנחתה. אבל לא אמרת שום דבר כזה, בשום שלב ש... לא, אנחנו פשוט... מנסים לא... לא יודע, זה, לי זה נשמע יותר הגיוני עכשיו, בטח שאנחנו מוקפים בזירה ואני לא יודע על מי לסמוך, אבל... טוויץ' איזום. אני חשדתי... אני חשדתי במחסן הזה כבר כמה זמן, ו... לצערי הייתי צריך למשוך את האנשים ששמתי פה לשמור עליו בשביל סיורים. אני שמח שלפחות המצב טופל גם בהיעדרנו. תמכנו לעזור. מוס גור פלינט קאבר, מושיט את היד. נעים מאוד, הוא מושיט לך את היד מחוסה כפפה עם ברזל ותופס אותה חזק חזק. אתה רואה שהוא, למרות שהוא אדם מבוגר, כנראה 40 או 50 שנים לחייו, הוא עדיין יש לו אחיזה למופת. גם לי! ואתה בשנות ה-400 לתייך. כן. הוא בן אדם, הוא לא גמד. ו... אז... בואו נגיד ש... כל מה שקרה כאן... לא צריך להוסיף על זה עוד ניירת. רק תוכלו... לא לגרום צרות יותר מדי בעיר שלי. והוא ככה מסתכל למטה, מסתכל על הבגדים שלו, מפשפש קצת בגלימה שלו, מזיז את הלכד ושולף מסמך קטן ומקופל. בבקשה לך, אדון גמד, רק שלא תסתבכו בצרות. תודה רבה לך, קפטן. מעריך את השירות שלך, נותן לו הצדעה סופר כאילו מדויקת וצבאית. ומסמן לאחרים, let's go. הוא לא מצדיע לך כי אתה לא במשמר, אבל הוא מניד לך ברוב רושם. ו... כן, רק אם אתם יכולים, כשאתם מסתובבים בחוץ, לשמור את הדם מחוץ לרחובות שלי. ברור. כי לא כל לא כל השומרים נכבדים כמוני. ברור. אני יוצא החוצה. אני הלך אחריו. אני גם, אבל לפני זה אני יוצא, אבל אני לא... לוחץ יד לקפטן, תודה רבה על הכל. המשיכו במעשיכם. אני עובר דרך כדור רושם צומן באחד ו... אוקיי, בסדר, נכנסתי גם אותו. מגי? כן, מגי. הוא לא יכול להזיז את עצמו. אני לא יכול להזיז, אני פשוט בעצם. כשאני עובר ליד הקפטן, אני כזה... קפטן?
וכזה מעניין בראש לי, מתרוצה את הרחם. הוא גם מהנהן לך, וכשאתם יוצאים החוץ אתם שומעים אותו, הוא מתחיל לחלק פקודות, לשמור על האזור, לוודא שהכל בסדר, לא לאבד שום דבר, תעיף את הציפור המכוערת הזאת מבוא, וכן הלאה וכן הלאה. מה עכשיו? כן, מה עכשיו? עכשיו? הולכים לשם. מה עכשיו? לישון! לשתות ולישון. כן, אני אוהב את הגישה פתקה. אני מסכים. עכשיו יחסית מאוחר, עכשיו באזור כבר 9-10 או איפה זה יותר מאוחר בלילה. אמור לה לשתות. אני ממש מתנצל, אבל אני כרגע ניתקתי שיחה לבוס שלי, אז יש לי מקרה חירום בעבודה, אני נאלץ לסגור פה. אני כאן יצא להחלט עכשיו למשרד. וואו. אז כן, לקוחות בארצות הברית. אז אני מקווה שזה לפחות היה כיף. ובואו נדבר, אולי נוכל לקבוע מתישהו ביום כיפור, אם אתם יכולים, אם בא לכם. נסו להמשיך את זה. אני עדיין פה. אני עדיין בגיאורגיה ביום כיפור. אני לא חושב שאני אוכל ביום כיפור. בואו נדבר על זה, נדבר על זה. אני חייב לכת. סע, לכת. כן, אתה תלכת, ביי. להתראות, אני יורד משידור. ביי.